Zoom recording. אוקיי, עכשיו הוא טוען שהוא מקליט. אם אני לא מפספס כלום. בואו נגדיל את זה. פול מסך. נראה את זה לפה. ונראה לי שהפנים תכף אפשר להתחיל, ואני רציתי לעשות היום דרך המחשב, כי אני רוצה פשוט להראות לכם כמה וכמה שרטוטים וציורים, אנריף כאלה שאני לא יכול לעשות בזמן סביר. אז גם מי שבזום, גם מי שמהכיתה, אין נוח שנראה ביחד את המסך שלי, ושצריך אני אעזר בוולפור או משהו כדי לסרטט אותם. טוב, אם אנשי בזום וגם בכיתה, במקרן משהו פתאום לא קצת עוף או משהו כזה, בכל מקרה קצת עקום. אז תגידו ואני אנסה לטפל בבעיה. מה שרוצים לדבר עליו היום, נתחיל לדבר עליו היום, זה גם אחרי השיעור, לא יודע ממש עושים ברגע, יש לי גם שיעור נוסף אחר כך ישר, אבל בשעות הערב מקסימום. אפשר לכם את ההודעה מסכמת כרגיל, אז גם אחרי שנלמד מה שנלמד היום אפשר כבר לעבור על החומר של השיעור ה-11, אתם צריכים לראות בעצם בעצמכם. למרות שהם ממש פחותים היום מצד אחד, וגם שנלמד אחר כך בעוד הרצאות 9-10 שנותרו לנו, יוותרו לנו, זה לא כזה תלוי אחד בשני, אבל לפחות מתחילים ככה את הנושא פה, אז שווה לחכות, ואני אשלח כמובן הודעה מסודרת כמו שאמרתי. הנושא שאנחנו מתחילים בעצם היום, המשיך אותנו לשאר ההרצאות שנותרו מהקורס, כולל שיעור ההשלמה, זה הנושא של פונקציות של שני משתנים. אם הכתב קטן מדי, גדול מדי, תגידו לי ואני אשנה, בסדר? רואים, בסדר? תכלס, נעשה דוגמה או שתיים, גם חובר קצת מופיע דוגמאות של שלוש, ואולי אפילו בעל פה, חצי בעל פה, על מה קורה אם יש יותר משני משתנים, אבל בגדול, עיקר העיסוק, עיקר התעסקות, יהיה בפונקציות של שני משתנים, ו... חשוב לי לומר שבחינת איך אני רוצה שנציג את הדברים, זה מה אנחנו מתכננים לעשות, נתחיל משפט אחד לפני. מה אנחנו מתכננים לעשות? איזושהי סקירה קצרה של עיקרי הדברים שראינו בפונקציות משתנה אחד, בפונקציות שני משתנים. מה זה גבול, מה זה רציפות, מה זה נגזרת, מה זה קיצון, מה זה אינטגרל, פחות או יותר זהו. אין לנו שנתיים לדבר על זה. עם זאת, כל הדברים האלו עשינו בגדול בשני קורסים באינפי. אינפי 1 ואינפי 2. אז איך נספיק את זה? בארבע הרצאות. אז קודם כל נעשה את זה מאוד בריף, ב' נעשה את זה מאוד טכני, ג' נסמצם לפונקציות של משתנים ולא של הרבה, ולסוגים מסוימים של שאלות, וד' מה שאנחנו נעשה, אנחנו נגיד בכל נקודה ונקודה, מה אנחנו יודעים, איך הדבר הזה מוגדר, מה אנחנו מכירים ממשתנה אחד, ואז בפועל אני לא מתחיל ב-0, אלא מתחיל ב, לא יודע, 85, וכדי להשלים אותו ל-100, אני אומר, טוב, אז מה ההבדל, או... הדומה בין מה שקרה במשתנה אחד לבין מה שאנחנו רוצים לעשות פה עכשיו בשני משתנים. דווקא בהרצאה הזו יש כמה דברים שהם יחסים שונים או חדשים, אבל רוב הדברים הטכניים, שוב, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, זה התרגילים שתשאלו, תרצו לפתור, לחשב גבול ולמצוא נגזרת ולמצוא קיצון ולחשב אינטגרל, הטכניקה בסך הכל די דומה והפערים הם יחסית מינורים. אז מה אנחנו יודעים במשתנה אחד? אז מה עשינו במשתנה אחד? אין דילי, לפחות לא כזה רציני. אוקיי, האובייקט המרכזי בשני הקורסים באינפי היה פונקציות של משתנה אחד, F מ-R ל-R, וקבוצות אחרות זה בקורסים אחרים. וחיפשנו נגזרות וגבולות ושטויות וכן הלאה. מה הפונקציות בעצם הזה בעברית של שלנו, מה היא עושה? פונקציות שמקבלות מספר 1, כאלו שמקבלות מספר 1 ומחזירות מספר 1. מקבלות מספר ממשי 1 ומחזירות מספר ממשי 1. אם אנחנו טיפה נדייק יותר, יתר דיוק וביתר פירוט, מדובר על פונקציות שהתחום שלהן, קבוצה השמאלית, הוא לא בהכרח כל R, אלא איזושהי תת קבוצה של R. משתי סיבות. א', הרבה פעמים הפונקציה לא מוגדרת בכל מספר ממשי. זאת אומרת, קחו שורש x, לא יכול להציב מינוס 2. 1 חלקי x, לא יכול להציב 0. כן? וכן הלאה.
הקבוצה ב-ב', סליחה, מסתכלים בדל ב' תנאי הערה נוספת, הרבה פעמים אנחנו מתעניינים בפונקציה בקטע מסוים. תארו כל מיני שאלות שאוהבים באינפי כזה, אי שוויון, בקטע 0 עד 1, תארו קורה, לא קורה. למצוא קיצון לפונקציה טריגונומטרית, אז עושים את זה בקטע ספציפי ולא בכל הישר כי יש סוף נקודות. אז יש כל מיני דיונים בקטעים ובתתי קבוצות ספציפיות של R ולא בכולו. אז בדרך כלל, אם רוצים לדייק יותר, זה לא באמת כל R אלא רק איזשהו חלק ממנו. שוב, כתוצאה מדיון של תחום הגדרה ודיונים נוספים. בסדר? סתם יש לדוגמה, למשל, הפונקציה fx שווה שורש x. רואים בסדר את השורש הזה? קווים לא דקים מדי? בסדר? אפשר לעשות 1 חלקי x במקום, לדוגמה. תראו, קודם כל אני יכול לעשות שני דברים. א', את הסוגריים לעשות יותר שמנים. אפילו אני רואה, אני לא רואה טוב, ולעשות שבר, לא יודע, לאן, מה זה משנה, נו, נקרא שיש תחום הגדרה. לאן x היא פונקציה שהתחום שלה הוא 0 עד אינסוף. בלי 0, בלי מינוס. מה, הטווח פה, דיונים של האם הפונקציה היא על, זה אולי משנה, דיונים שהיו קצת בתחילת האינפי ובתחילת 2, לא דחוף לנו פה בשום צורה. מה אנחנו רוצים לעשות פה? משהו דומה. בגלל שאפשר מהקורס, אז בגדול. על פונקציות של שני משתנים, כלומר פונקציות מהצורה f מ-r2 ל-r, כאלו שמקבלות שני מספרים ממשיים. ומחזירות מספר 1. כבר נראה למה זה עיקר הדיון שלנו, ולמה לא, כמו שנקרא, כיוון דה דש דש, בארמית, אם כבר התחלנו, אז למה לא הלאה, עושה 3 משתנים, 20 משתנים, למה רק 1 בטווח, למה לא מיליון בטווח, וככה 10 משתנים, מחזיר 20 משתנים, פה כבר נראה למה, מה פשר ההתמקדות דווקא באלו, אבל כאן פה שווה להוסיף, נעשה פה איזשהו פסיק נקודה, תכלס, פונקציות שהתחום שלהן הוא קבוצה B שמוכלת ב-R2. אולי פונקציה 1 חלקי X לא מוגדרת בכל נקודה ונקודה ever. סתם, זו הדוגמה, תראו איך נראית פונקציה כזאת. fxy שווה, לא יודע, נגיד x בריבוע כפול y ועוד קוסינוס. של y חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע. כל זה כאילו בתוך הקוסינוס. בסוגריים, אפקטים. סתם פונקציה. והפונקציה הזו לא מוגדרת ב-0.0. לא יכול להציב ב-x ו-y, שניהם אפסים, אבל כל x ו-y אחרים לבריאות. מכניס איזשהו ערך, כקלט, מקבל איזשהו פלט. עכשיו, אנחנו בגדול, אנחנו רוצים לעבור די בקצרה, די בחפיף, די ברמה טכנית, על מושגים בסיסיים מעולם הפונקציות הממשיות, בגדול, גבולות ורציפות, נגזרות, נקודות קיצון ואינטגרלים. כאלו שדיברנו בהם באריכות כשעסקנו בפונקציות של משתנה אחד. כאן שוב אנחנו ניגע בדברים יחסית בקצרה. בכל אחד מהנושאים נעמוד על הדומה ועל השונה בין פונקציות של משתנה אחד לבין אלו של שני משתנים. בדוגמה או שתיים, ניגע בפונקציות של יותר משני משתנים, אבל בגדול, דין פורטה כדין מאה, הבנו מה עושים בשתיים, אפשר הבנו מה עושים גם ב-200, זה לא כזה משנה, קפיצת המדרגה המרכזית היא מאחד להרבה. לא יודע אם, נתן לכם לקרוא, יש סדרת פנטזיה, רומח הדרקון. כן? אז יש שם את ה... הרבה זמן, אני כבר לא צעיר. יש שם גמדים, הגמדים הסתומים. אז איך הם יודעים לספור? 1, 2, מלא אלפים. אז זה אותו דבר בערך פה. 1, 2, ספרת 2, או ספרת את הכל. זה די אותו דבר. מי שמכיר את הרפרנס בהקלטה, אז
מכיר. תשמעו תגובות. אבל עוד לפני כן, צריך את ה-Preminers, כן? צריך את ההקדמה של מה אנחנו כן יודעים לעשות או לא לעשות על הפונקציות האלו. ותכלס, הנקודה הבסיסית ביותר בפונקציות, ככה מתחילים את זה בבית ספר, זה הגרפים שלהם. כי לפני היה, מה נגזרת? הנה גרף, זה קו ישר, זה פרבולי, זה פקודקוד. הדברים בסגנון הזה. ומה שאני רוצה לפני כן, תנועה שנייה נסתכל, נאמר כמה דברים בסיסיים יותר על הפונקציות האלו. בכל זאת גם הקורס באינפי לא התחיל מהרצאה ראשונה, הנה משה מגיע לכיתה, עוד לא מלמד אתכם, יאללה, מה זה גבול? אלא עושים קצת איזושהי הקדמה לפני, ואם חושבים על זה, אז גם סוג של בית הספר, רובו ככולו היה הקדמה לדיון על פונקציות באינפי. אני לפני רוצה להגיד כמה דברים בסיסיים, אני רוצה שנאמר את זה עד ההפסקה, כלומר כשעה או פחות או יותר, כשנחזור ממנו כבר נתחיל לדבר על הדברים עצמם שעליהם תשאלו שאלות וזה. אוקיי, אז אני רוצה לעשות את זה במקביל, באותו הקצב, לא יודעת אותם מילים בדיוק, אבל במקביל לאותו הקצב להרצאה מספר 8 של הקבוצה השנייה, שאתה עוד לפני חג הפסח. אז יש לי פה מה להשוות גם, זה גם היה הרצאה שהייתה בזום, כי היה איום איראני או משהו כזה, כל יום יש שטות אחרת. כבר לא מצפה לכלום. ואני רוצה אם ככה להתחיל מהנקודה של שרטוט. זה אולי שנדייק יותר גרפים של פונקציות. לא, שרטוט ופונקציות של משתנים, זה מה שאני רוצה. ניסוח טוב של הכותרת. מה אני צריך לעשות כדי לצייר גרף של פונקציה של משתנה אחד, של אינפי של הבית ספר? אני מוצא קיצון, חיתוך עם הצירים, פיתול, שביטול, כל אלה, אבל מה בפועל אני צריך שיהיה לי? אני צריך שיהיה לי איזשהו מכשיר שאפשר לצייר איתו, ומכשיר שאפשר לצייר עליו טאבלט, לוח, דף, שולחן של הכיתה, שליף מאחורה. כמה ממדים אני צריך בשביל לצייר גרף של פונקציה של משתנה אחד? כמו לענות על השאלה אתם רוצים, שאני רושת משפט. תשובה היא 2. יש לי שני צירים, ציר ה-X, ציר ה-FX, או ציר ה-Y, לא משנה. צריך שני ממדים, אורך ורוחב, שאתם רוצים לקרוא להם. מזרח, מערב, צפון, דרום, לא משנה. אבל צריך שניים. אנחנו זקוקים לשניים. לשני צירים, ציר ה-X וציר ה-FX, ציר הקלט וציר הפלט. המסקנה, אם כן, כשאני רוצה לדבר על שני משתנים ולצייר פונקציות כאלו, היא יחסית ברורה. כמה ממדים, לכמה ממדים אני זקוק כדי לצייר גרף של פונקציה עם שלושה משתנים? זקוק לשלושה, ציר X, ציר Y וציר ה... fxy, אפשר לקרוא גם ציר ה-z אם אתם רוצים. באופן דומה, שוב אנחנו עומדים על הדומה והשונה, כדי לסרטט, לצייר, whatever, גרף של פונקציה בשני משתנים, אנו זקוקים לשלושה ממדים. לשלושה צירים. טוב, בואו אחרי פה המם. ציר ה-x. ציר ה-Y וציר ה-FXY. זה פעם שסוגריים שמנים מדי פעם, לא כזה קריטה. פה נראות אותם בסדר. סתם של הדוגמה. שזה אמרתי, אני רוצה לעבוד עם המחשב, כי אני הולך ברשותכם כמובן כן, אלא מכפיפן, אני לא אסרטט לבד דברים. כבר נחזור לליקס, מי שמעתיק, אל תדאגו. בכל מקרה, בשביל שאני כותב את זה ככה, אני אשלח לכם את זה. שוב, שנה לי בשעות הערב, כי אני נראה פה אישור בהסתברות ככה, מתנשף. בכל מקרה, יש את זה גם מהרצאה, זה הקודם. וולפרם אלפא, יש כלים חינמיים יותר טובים לשרטוט תלת-ממדי, בטח שיש כלים לא חינמיים יותר טובים, אבל הוא מספיק לי בשביל מה שאני רוצה להמחיש. אז סתם, בואו נעשה דוגמה שציירנו לי קודם, פחות או יותר, פלאט, 3D או משהו כזה, X בריבוע Y ועוד קוסינוס של Y חלקי X בריבוע ועוד Y בריבוע. בואו נעמוד לספר לי.
יש פה אי רציפות כזה באפס, יעשה לו בעיות אולי, אבל הוא קצת חושב, זה הקונטור, זה לא הזה, איזושהי חתיכה, אתם רואים, הוא לא לוקח את כל ה-x ו-y אפשריים, אלא y הוא לקח מ-0 עד מינוס 8, ככה זה נראה, ואת x הוא לקח מ-0 עד 6, וככה נראה גרף, איזשהו מין מישור שפתאום עולה לו ככה מאוד, גרף טיפה משמים, אבל תלת-ממדי, סתם של הדוגמה הפשוטה יותר, שזה צור חמוד, עשיתי x בחזקת y, אוקיי, לזה זה מוזר. x בריבוע כפול y, אולי זה יוצא יותר נורמלי. חושב חושב. אתם מה זה? זה אפקטים? מה זה? שוב, מה קורה פה לעזאזל? אם אני מתקרב לנקודה 0, פה הסקאלה יותר נמוכה משום מה, הוא בחור אוטומטי, לא יודע איך הוא עושה את זה. ה-x, אתם רואים, נמצא ציר ה-x בין 0 לבין מינוס 0.15, ו-y נמצא בין כנ"ל. f זה מינוס 15, ופה בגלל הקוסינוס שמתקרב ל-0 עושה כאלה בלאגנים, יש פה איזשהו מין גרף מאוד מאוד צפוף, הולך ומצטופף, מרשים, סתם של הדוגמה, בואו נרשום x בריבוע ועוד y בריבוע, זו דוגמה יותר פשוטה, זה כמו פרבולה אבל תלת-ממדי, זה נקרא פרבולואיד, וככה הוא נראה לא אינסופי, כן, איזשהו חיתוך של הצירים, x במינוס 1 ל-1, y במינוס 1 ל-1, והערך עצמו בין 0 לבין 2, יש אגב יש לנו גם טיפה אחרת, when x, בוא נעשה לו ככה, בין x בין נגיד מינוס 5 ל-5 and y בין מינוס 5 ל-5, שהוא מתעתד להבין שפה מדוברת, עוד לפני שהוא משתלב ביחד עם AI, אז זה סקאלה, מסתכלות רחבה יותר, זה נראה יותר צר כזה, מזכיר פרבולה, אבל משהו תלת-ממדי. מה אני רוצה לומר? אין שום סיכוי בעולם שאנחנו נדע לצייר משהו כזה. בטח לא באופן משביע רצון. מילא היית אומר לי, שמע, בוא צייר כדור תלת-ממדי, אז אולי אני יכול להמחיש עם הטוש איך הוא נראה תלת-ממד, אולי אפילו את הקערה הזאת לעשות תלת-ממדית, אבל זה לא ריאלי. זה לא ריאלי. לכן אני רוצה שנייה, אפשר, כיד דיון טובה לכם, וכאשר פה קשקושים, ולמצוא גרפים מרשימים. אנחנו לא נצברו משמעות זה כמובן. אנחנו לא רוצים ולא יודעים לשרטט גרפים כאלו. אם כי זו נקודה שחשובה, זה כן אפשרי בעזרת מחשב, או יכולות מטורללות של הציור. אז השאלה היא מה אנחנו כן רוצים לעשות, שרשמנו פה בציור. שמדובר בשרטוט מצד אחד, הוא בפונקציה שני משתנים. חשוב להעיר, אולי נעשה את הצבע האחר, אפקטים. אולי נעשה את ההערה הזאת לפני זה, תודה רבה. יש מישהו עדפה לצבע? לא, זה נבחר. נעשה כחול. זה כן משהו אחד נלקח מאיתנו, זה לא, אני לא יודע, בסדר, אז לא נשאל לזה, אלא זה לא מאוד מהותי, אבל עדיין, לעתים במשתנה אחד הסרטוט עוזר לי להבין דברים. לא יודע עד כמה זה קרה בכלל באינפי אחד, או באינפי שתיים, אלה שאלות שיותר אוהבים בבית ספר, הנה גרף של פונקציה, הנגזרת פה חיובית, פשוט להשיג דברים מהגרף על הפונקציה ועל הנגזרת, אבל לפעמים סרטוט, לא יודע, עוזר, חשב אינטגרל, לא מזיק, לא מזיק עם סרטוטים, פה זה נלקח מאיתנו. בסדר, לעתים אין ספק שסרטוט עוזר ברמה האינטואיטיבית. כמו שאתם יודעים, התואר שאתם עושים זה לא תואר שמציירים וקבלים ניקוד, שזה יש תארים אחרים, שהשכר הממוצע לבוגר התואר, התארים האלה הוא נמוך יותר, אבל האינטואיציה קיימת, ופה היא בעצם נלקחה מאיתנו. וכאן אין לנו את העזר הזה. לא כזה נורא. סתם שתרגוש את זה. אז השאלה היא, תיק את המשפט הזה, נשאר אותו אחר כך. השאלה היא מה אנחנו כן רוצים לעשות, בהקשר של שרטוט מצד אחד ושל פונקציות של שני משתנים. ויש שני דברים שאנחנו רוצים לעשות בהקשר הזה. תחום הגדרה, שמדובר בפונקציות של שני משתנים, יש שני דברים שאנחנו יכולים
לנסות לשרטט, תחום הגדרה, ומה שנקרא קווי גובה. עוד לפני כן, אולי שווה שנייה להעיר, כדי בונה את זה מודולרית, זה לא לפי הסדר, כל פעם פותחים חלק אחר, חלק אחר. מה היה קורה אם הייתי רוצה לצייר פונקציה עם יותר משתנים? משלושה משתנים לאחד, או עזבו, עשיתם כבר אלגברה לינארית 2? היה כיף? לא יודע מה אנשי הזום, כולם בכיתה פה מנהנים במרץ, נשבר להם החוליה אפילו. הפונקציות שם העתקות ליניאריות, לא יודע, לוקחת מ-R 3x ל-R 2. זה ארבעה ממדים לשני ממדים, בסך הכל שישה. אין שום דרך באמת לסרטט את זה. כן, אם סך כל הממדים בתחום ובטווח הוא יותר משלוש, למשל, פונקציה העתקה ליניארית מ-R2 ל-R2 באלגברה לינארית זה העתקות הכי קלות שיש. לא פולינום, לא מטריצה, ממד הוא 2, ריבועי וחמוד. אי אפשר כבר לצייר אותה. אי אפשר באמת לסרטט אותה. אנחנו לא יכולים לדמיין, אנחנו לא יודעים לראות במרכאות. ויותר משלושה ממדים. אפשר להמחיש כל מיני אנימציות וכאלה, אבל זה לא מחזיק הרבה מים. סתם של הדוגמה, זה שאני הולך לחזור ל-X, אני כן נקפוץ שוב פעם ל-Wolfram. סתם תראו, יש מה שנקרא קובייה ארבע-ממדית, זה טסראקט. או זה של הנוקמים וזה. אז זה גוף כאילו מאוד משמעותי, יצא לי בדוקטורט לחקור אותו, לדבר עליו קצת. אתה דבר עליו. בעיה שאי אפשר לדמיין אותו, בסדר? הנה, יש פה איזושהי מין אנימציה של היטל תלת ממדי, לא יודע, היה כמו זה, אבל אי אפשר באמת לראות את כל ארבעת הממדים, בבת אחד. קל וחומר דברים עם יותר ממדים. אז אם היינו, וזו הנקודה שמצאה להמחיש, אם היינו הולכים ליותר משני ממדים, אז אפילו את הלעזר במחשב או בדיעבד להמחיש אינטואיטיבית או משהו כזה, אפילו את זה לא היה לנו. אז באיזשהו מובן מסוים, זה לא מהותי, כן? זה לא כזה נורא, אבל רוב מוחלט של השאלות שאנחנו עושים, שהדוגמאות שניתן וכיוצא באלו, תהיינה על שני משתנים, וגם ננסח את זה באופן הזה, אם כי כמו שאמרתי, כן דוגמה או שתיים מדי פעם יצוצו על שלושה משתנים, ונראה שהדברים מאוד דומים ברמה הטכנית, ואין באמת צורך לדון בהם בנפרד. ככה אנחנו עושים פה. טוב, שאלות על הדברים שאמרנו בדקות האחרונות, חברים. שהוא מהזדום, יור. אוקיי, אז אני רוצה לדבר על שני הדברים שרשומים כאן, תחום הגדרה ועל קווי גובה. אז כפי שכבר רצינו להבין, תחום ההגדרה של פונקציה של שני משתנים, הוא קבוצה B שמוכלת ב-R2, אולי כל R2, אולי רק חלק. מדובר על קבוצה במישור, R2. וככזו, יש לנו סיכוי להצליח לסרטט אותה. להבין איפה פחות או יותר היא עוברת. אנחנו יודעים איך נראים במישור קווים ישרים, איך נראים מעגלים, איך נראות פונקציות כמו y שווה 1 חלקי x, y שווה שורש x, אז זה יכול לעזור לנו לצייר לא את הגרף של פונקציה שני משתנים, אלא את הקבוצה שמהווה תחום ההגדרה שלה. איפה מותר לי לדרוך ואיפה אסור לי להיכנס. אז אני רוצה סתם שדוגמה לעשות איזושהי דוגמה, במקביל למה שעשיתי פה מולי, בהרצאה של הקבוצה השנייה, אז בואו למשל, נראה לי כמו דוגמא מהחוברת, כי הוא לא מצאתי את זה. נתבונן בפונקציה fxy שווה x כפול lan של y בריבוע פחות x. אוקיי. אני רוצה לסרטט בעצם את תחום ההגדרה שלה. מהו תחום ההגדרה שלה? אנחנו צריכים שמה שבתוך ה-Y יהיה חיובי, מה שבתוך ה-LAN, סליחה, יהיה חיובי. שוק הזה,
y בריבוע פחות x גדול מ-0, לפתור אי שוויון כל אחד מאיתנו יכול להשתמש במה שהוא יודע מהבית ספר, y בריבוע גדול מ-x. מה זה אומר על x ו-y? מתי זה נכון? מתי זה קורה? צד ימין הוא אף פעם לא שלילי, צד שמאל יכול להיות. אז קודם כל, אם x קטן מ-0, אז y יכול להיות כל דבר. נכון, זה תמיד נכון. כלומר, לכל x קטן מ-0, הפונקציה מוגדרת, תוכלה נתפס משהו חיובי, בלי קשר ל-y, ללא תלות ב-y. מה קורה עם x חיובי? זה בסדר יותר מעניין, נכון? אז שנית, אם x גדול שווה 0, אז את x קטן מ-y בריבוע אפשר לפתור באופן הבא, יכול להעביר אגפים, x בריבוע פחות y קטן מ-0, ו... אז כל אחד שהוא שיפתור אי שוויון איך שהוא רוצה, יש פה שתי אותיות, אבל לא צריך לפחד מזה. שורש x פחות y כפול שורש x ועוד y. צריך עוד קטן מ-0, נכון? כמובן שאפשר להעביר את זה הפוך. ואת זה אני יכול לפתור ולמצוא ש-y נמצא בין... שורש x לבין מינוס שורש x, נכון? אם אני מעביר את זה נכון, תראו שמעביר אגפים נכון ולא משקר. אוי, חכי את זה. כדי שהדבר הזה יהיה חיובי, סליחה, אני רוצה שהוא יהיה שלילי, אז אני צריך או ששניהם יהיו, שאחד מהם יהיה חיובי והשני יהיה שלילי, כן? או ש-y יהיה גדול מ... אני רשום את זה הפוך שני. כשאני רשום את זה הפוך, אני רוצה לדבר על y ולא על x, כי y הוא בלי שורש ו-x הוא עם השורש, אז במקום להסתבך גם בראש שלי וגם בראש שלכם, אני מכפיל שנייה במינוס, בסדר? כדי שיהיה רשום לי y פחות שורש x, ולא שורש x פחות y, ו-y ועוד שורש x, ואז מכפלתי במינוס, עכשיו זה גדול מ-0, כאילו העברתי אגפים, מכפלתי מינוס 1, או איך שאתם רוצים. לחשוב על זה, ואז כשיש לי y פחות y ועוד, קל להסתכל על זה. כלומר, y או שהוא גדול משורש x, או שהוא קטן ממינוס שורש x. זה או של המתמטיקאים. איך זה נראה גרפית? כן, לצייר את זה, אז טיפה יותר טריקי. להגיד ש-x קטן מ-0 זה עובד תמיד, זה בסדר, אבל איך נראה הדבר הזה? כלומר, צריך שנייה להגיד, תחום ההגדרה של הפונקציה הוא הקבוצה הבאה. בוא נקרא לה b, כמו שקראנו מקודם. קודם כל, כל ה-xy ב-R2, שה-x קטן מ-0, אמרנו את זה ותמיד, לא משנה מה ה-y. ובנוסף לכך, הזיכות בין קבוצות. כל ה-xy ששייכים ל-4 ריבוע, ככה ש-y גדול משורש x, או קטן ממינוס שורש x. אם אני רוצה לסרטט איך תראה אם ככה הקבוצה הזו, אני אלך ברשותכם כמובן כן, ללוח הלבן. רק אחרי זה לראות בוולפורם, לראות שלום, לא מחפתי. בואו נצייר צירים רגע. יותר מעניין אותי הצד הימני של העסק, כי הצד השמאלי זה מוגדר תמיד. יש לי שני קווים, y שווה שורש x, y שווה שורש x, שבעצם נותנים פה את הטון. בואו נצייר גם אותם בכחול.
y שווה שורש x, לא מחפש ציור מדויק או משהו, זה בערך משהו כזה, ו-y שווה מינוס שורש x, תמונת מראה שלו, זה החמוד הזה. כל מה זרמו אותי שזה פרופורציונלי וסימטרי, מה שבמציאות, בציור שלי לא באמת קורה. זה y שווה שורש x, וזה y שווה מינוס שורש x. הפונקציה שלנו, בואו גם נרשום אותה, אם אפשר, למה לא בבריאות? בחרתי כתום. x lan y בריבוע פחות x. ואיפה נראה את תחום ההגדרה של השוכן? בואו נעשה אותו בצבע שלישי. נגיד ירוק. קודם כל, כש-x קטן מ-0, אמרנו אין בעיה להציב איזה ערך שרוצים. אם x שווה מינוס 1, או סתם הנקודה הזאת למשל, הנקודה הזאת, הנקודה הזאת, כולן נמצאו בתחום ההגדרה של הפונקציה. מה קורה בצד הימני שהוא הצד המעניין? אנחנו מסתכלים על התחום שבו y גדול שווה משורש x, כמו שאמרנו, כלומר מעל החתיכה הזאת, או קטן מינוס שורש x, כלומר בחתיכה הזאת. סתם של הדוגמה, נגיד בוחר איזושהי נקודה פה, נגיד הנקודה 4.0. אז 4.0 לא יוצא בתחום ההגדרה, כי מה שבתוך הלן יוצא שלילי. אם אני לוקח איזושהי נקודה פה, מעל הישר y שווה שורש x, כלומר ש-y גדול יותר, כמו שאמרנו, לצורך הדוגמה, נגיד אני לוקח את 1 ו-3. לא באמת פה, עד חסוך פה פרוצה תיאן או משהו כזה, y בריבוע פחות x יותר מ-0 בנקודה הזאת, כי y הוא יותר משורש x, ולכן הכל צ'יק זה בתחום, וכנראה גם מצד שני, למשל פה הנקודה המקבילה או הסימטרית שלה, 1 ומינוס 3, וגם הכל סבבה, y יותר קטן פה ממינוס שורש x, שאני מציב את זה בתחום האנגל, בתוך הלן אני גם מקבל שוב פעם מספר חיובי, אז הקשקשת הירוקה זה בעצם תחום ההגדרה, זה כל המישור למעט מה שנמצא בחתיכה הזאת, בין שתי הפרבולות. אפשר לשמור את זה, לשים את זה שנייה בליקס שיהיה אחר כך. שאלות על מה שציירתי פה? כן. תראה, השאלה הייתה כזאת, מה אני יכול לשמור על כבודי האבוד כשמדובר בסרטוט בפונקציה שני משתנים? אז אמרתי קודם כל תחום ההגדרה. א', שאלה שאפשר לשאול, כן, ולענות וזה. ב', אני מסתכל על הקבוצה, והיא כן יכולה לתת לי לפחות חלק מהאינטואיציה שציור עצמו נותן. זה לא הגרף כולו, אבל זה אומר עליו משהו. איפה בכלל היא הפונקציה מוגדרת? אתה יודע עכשיו אין נקודות אני יכול לשים, נקודות אני לא יכול לשים. אני שואל שאלות כמו, מה יקרה, איך ערך הפונקציה ישתנה, אם אני אבוא את הנקודה הזאת ואלך שני צעדים ימינה? התשובה היא, לא יקרה כלום, כי אתה לא יכול לעשות את זה. אבל זו הדרך. אז קודם כל, כנקודה הראשונה, הנקודה של תחום ההגדרה. מכיוון שעוד פעם, תחום ההגדרה הוא קבוצה שני משתנים, אני יכול לצייר אותו. כמובן שלא כל קבוצה שני משתנים אנחנו יודעים לצייר, ולא כל קבוצה אנחנו יודעים לצייר קבוצה שני משתנים, אבל בגדול, מה שאנחנו יכולים לעשות. שאלות נוספות מהכיתה? מהזום? אני שנייה חוזר לליקס ומדביק את זה שם. ביג'אפ הזה ירום אותי. שפה, תמונות, עיין, דוקימנט, סיום. הוא אומר למחוק לי. זה זה. עכשיו יצא ענקי, אבל חזור PDF זה סבבה. אני נוהג לעשות 11 ושאלה. חוז זה מלבן, זה לא. שיעור שלנו. הדבר הראשון שאני יכול כן לעשות לסרטק שמדובר בפונקציה שני משתנים, זה תחום ההגדרה. הדבר השני שאמרתי, זה מה שנקרא קווי גובה, זה אם אתם רוצים, הספרתי את זה, תחום הגדרה, שיהיה קווי גובה. קווי גובה נקראים גם מה שנקרא ככה, כלכלנים רבים וזה, עקומות שוות ערך. עשה. אני פעם בצניות, היה לי עושה הרבה יותר שיעורים פרטיים. שיעורים פרטיים, היה לי אנשים, למדו כלכלה בפתוחה וזה, אז היה כל מיני דברים כאלה. אנחנו מכירים את זה, כפי שאני אתן דוגמה עם מספרים ואותיות, אני אגיד שאנחנו מכירים את זה.
אשאל אתכם שאלה יותר מקדימה. איפה בחיים בכלל יצא לכם לראות משהו תלת-ממדי, אבל הוא בעצם דו-ממדי? אז קודם כל ברור שבכל מסך שבו אנחנו צופים זה תכלס קורה, כאילו, כן, המצלמה צילמה בטלוויזיה, בטלפון, ווטאבר, משהו תלת-ממדי, ואנחנו רואים אותו בתור דו-ממד. יש שם אפקטים של לעשות את זה דו-ממדי, ויש משקפי איימקס, אני עריף מה, אבל תכלס זה מוקרן דו-ממדי. אני אגיד לכם משהו בסיסי יותר. תכלס לא שופט אף אחד, מניח שמלאך שירותכם הצבאי פחות נתקלתם בזה. טיפה, לא יודע, לא רוצה להגיד סתם. עוד לפני הטלוויזיה, עוד לפני המחשב, עוד לפני זה, מאות שנים אחורה, תלת ממד שהומחש בדו ממד, מפות. עכשיו איך נראית מפה? מפה של תוואי שטח, סטנדרטית, לא עכשיו כדור הארץ או משהו כזה. יש בה את הסימונים, צבעים, עניינים, דרך הצבע יותר אדום זה גבוה, הצבע יותר ירוק זה יותר נמוך, ויש בה גם את המושג שאשכרה רשום בכותרת, קווי גובה. אני רוצה שנראה שנלך ביחד לזה, בואו נחפש משהו. נחפש כזה ביחד, נראה אנחנו בעצם מכירים את זה, ואז גם להפנים בעצם מה היתרון של זה. אנחנו במוזילה, עדיין על האנימציה האפקטים הזאת. אז ככה, מפה עם קווי גובה, נשמע לי מוזר, כאילו. כן, אבל אני רוצה דוגמה למפה. אני רוצה דוגמה אחת ספציפית. עמוד ענן, יש בו קווי גובה עמוד ענן? פה כל מיני חרטות, אתם יודעים. כן, עין טוסיק. מעיין חזק, הייתי בו. הולך שם, אין שם כלום. טוב, אנחנו עכשיו צופים בירושלים. אבל לא רשום פה קווים, לא רשום פה מספרים. הנה בית הכרם, שכונה יחידה שנשארה חילונית. והקווים המסולסלים האלה, החומים, הם קווי הגובה. הבעיה היא שלא רשום פה המספרים, מה שאני רציתי. מה זה? יש אפקטים? אני יכול לעשות מספרים? כן, בדרך כלל זה 20 מטר, 30 מטר, לא יודע, כל אחד הזה שלו. הנה, רשום פה חלק, סתם זלזלתי. למשל, פה באופן מאוד עקום, רשום מספר 700. רואים אותו הפוך כזה? חשש אותו עכשיו עם זה שלי. מה העניין ה-700 הזה? לאורך הקו הזה, שגם טיפה יותר מודגש מאלו משכניו, הגובה מעל פני הים, זה נקודת ייחוס מהפות בדרך כלל, הגובה הוא 700. אם אני אתקדם יותר לכיוון בית החולים כפר שאול, whatever, אני אעלה בגובה, ואם אני ארד, אני ארד בגובה. וכמו שאמרו פה יפה, בין כל שני קווים, יש לי איזושהי ירידה ידועה מראש לכותבי המפה וקוראיה. 20 מטר, 10 מטרים, 50 מטר, כל מפה והסיפור שלה, פה אני מניח שמשהו כמו 20, אני לא רוצה להגיד סתם. כמו שאמר, בטח זה רשום פה איפשהו. שאלה עם שכבות, אפשר אתרים, שבילים מסומנים, אפשר לוותר על חלק מהשיט, אז איזושהי פעם מרדד אותו, נקודות שלי, לא יודע. פה באמת ההגדרות, כמו שאמרת, הוא היה יכול להגיד לי. אני כאילו נועץ נקודה, אז הוא אומר לי כמה הגובה שלה מעל פני הים, וזה פה זה מופיע בקטן, אתם רואים את זה טוב. וככה, למרות שהציור הוא כמובן דו-ממדי, אני יכול לדבר באופן די משביע רצון על תלת ממד, כמה אני עולה, כמה אני יורד. פה למשל, אתם רואים שיש איזשהו רווח בין הקווים יותר רחב מהרווח פה. זה אומר ש... רגע, שיתקפל. העלייה פה יותר תלולה מהעלייה כאן, שלוקח לי יותר מרחק להעלות את אותו הגובה. הקווים פה הולכים ויורדים, יש כאן איזושהי ירידה, אתם רואים, פה אנחנו 700. פה אנחנו עולים כבר על 600, אולי זה רק 10 מטרים כל אחד, פה אנחנו עולים חזרה ל-700, הקווים עצמם, אתם רואים, לא מרמזים על עלייה וירידה, אבל גם על זה המפה יודעת להתגבר, כי מדי פעם היא מציינת מספר, פה זה 700, פה זה 600, לאט לאט זה עובר, זה אומר שירדתי 100 מטר, 10 נגיד, משהו כזה כל קו, ואז פה זה שוב פעם 700, אתם רואים אותו טוב או לא, אז עליתי עוד 10. מדי פעם דין מצוינות פה כל מיני פסגות, נגיד 761, 778, ככל שמתקדמים לבפנים אז זה יותר גבוה ירושלים, ואם מדרימים אז זה אפילו יותר גבוה, כן, אזור הר גילה וזה. פה האדום זה לא כי זה גבוה, זה כבר כי זה לא... בוא נגיד זה בריבונות של אלוף פקמז או משהו כזה, לא של ביבי נתניהו, אבל קווי גובה נשארים פה, וככה בעצם באופן... דו-ממדי יכולים להמחיש תלת ממד, באופן באמת משביע רצון, ניווטים וכן הלאה, זה עובד יופי.
מה קורה כאן מתמטית מאחורי המושג הזה של קו גובה? אתם חושבים על המספר 700, מסתכלים עליו ככה יפה. מהו קו גובה? אז בהינתן פונקציה של שני משתנים, בוא נגיד 0y, נשים פה סוגריים יפים הפעם, קו גובה, קו גבובה, ככה, קו גובה הוא קבוצה מהצורה fxy שווה k מסוים, עבור איזשהו k קבוע. יש את הפונקציה שהגרף שלה הוא המפה הטופוגרפית התלת-ממדית של ארץ ישראל, כמובן שזה מושג מהפונקציות, מאוד מסובכת, ואנחנו הסתכלנו בחלק קטן של הקבוצה fxy שווה 700, 700 מטר מעל פני הים, כשמודד כאילו את k בתור פני הים. בסדר, אז למשל במפות, כמו שהסתכלנו, נהוג להתבונן בקווי גובה שבהם k מתאר את הגובה מעל פני הים, מספר שלילי זה כאילו מתחת. הולכים בכנרת, באזורים המלח, בבקעה, בכלל, אז הכל זה מינוס. מתחת לפני הים, במטרים. מה שנהוג לעשות. סתם, האמת היא עכשיו, לא קשור איך עושים, אבל אם הגענו לפה, אני שנייה חוזר למפה, ואני כן הולך, אני אקמפל קצת, הולך על הבקעה או משהו, עם המלח נגיד, הנה, בריא ו... די גדול גם, הכל ביחס ישראלי, כן? אפשר לנסוע לאורכו לא מעט זמן, באים מהצפון. אז פה בוא נראה את קווי הגובה, הנה יש פה פסגות שהוא מציין, הנה קו גובה למשל, מינוס 400. טוב, לא, נבוא. מינוס 400. זה באמת 400 מטר מתחת לפני הים, 700 זה 7, אפילו יותר נמוך. אתם רואים שהירידה מפה לפה היא אפילו ירידה של 10 מטרים, אז אפילו קו גובה לא עברתי. הנה קו הגובה מינוס 400, אולי יש פה עוד אחד מינוס 410, אז זה כבר בתוך הים. לא יודע. פה יש קו גובה מינוס 386, ואז נראה פה איזשהו קו גובה חום 1 או 2 או 3, אל מה שרשום כאן. ואנחנו רואים שאם אני רוצה מתחת לפני הים, אני רושם פשוט מינוס. עכשיו יש נקודת ייחוס, ובהתאם אליה אנחנו רושמים. עכשיו, הקבוצות שמוקדות במפה האמיתית של ארץ ישראל, הן מאוד מוזרות, כי זה גרף במערכות במציאות עצמה. אבל יש לי משהו פשוט, כמו איזה הר נגיד עגול לחלוטין, אז קווי הגובה שלהם יחסית פשוטים. בסדר? סתם את הדוגמה, למשל, בואו נתבונן בפונקציה, אם אני רוצה לתאר הר, אז כמו פרבולה, אבל בוכה. נכון, משהו כזה. אז נניח שיהיה, איזה מספר אתם אוהבים עד שיהיה גדול? אוקיי. פחות x בריבוע, פחות y בריבוע. נניח שאני מסתכל על איזשהו קו גובה שלי נורמלית, נתבונן למשל בקו הגובה fxy שווה, עכשיו שם מספר שלם, 533, זה תראו שאני עושה את זה נכון? איזו קבוצה זו? זו קבוצת כל הנקודות שמקיימות 633 מינוס x בריבוע מינוס y בריבוע שווה 533, כלומר אחרי העברת אגפים, תראו שאני לא משקר שאני עושה את זה, x בריבוע ו-y בריבוע זה 100, וזהו מעגל עם מרכז בראשית 0,0 ורדיוס של 10. יכולים רדיוס בעברית? הדבר הזה הוא משהו שאנחנו כן יודעים לשרטט. כלומר, אם עכשיו אומר, הנה זה הזה, ציירו את קו הגובה, אז אפשר, אפשר לעשות את זה. כן, זה משהו שאנחנו יודעים לשרטט. מכיוון ש... טוב, מדובר בקבוצה של... תת קבוצה של המישור. ומידת הצורך, למשל, רושם מפה או משהו כזה, אנחנו יודעים לסרטט אותו. אז אם עכשיו דחפנו לצייר מעגל, אתם רוצים? אבל
אנחנו יכולים לעשות את זה. עכשיו, שימו לב שבמציאות זה לא כזה נחמד, כן? פה זה מפה כאילו של המציאות. הר ספציפי. והר ספציפי, גם אם זה לא מעגל, אז כאילו איזשהו באמת מסלול סביב ההר, שהוא בדיוק בגובה 100, בדיוק בגובה 200, בדיוק בגובה 1000 וכן הלאה. בארץ ישראל, הקבוצה של קו הגובה 700 היא פזורה במקומות נפרדים. סביב ירושלים יש איזשהו קווי גובה 700, כמו שראינו, ובערי הגליל, ו... לפחות בעצם, מן הסתם, כל הגולן באיזשהו שלב, שלב מסוים הוא כבר מעל 700, והחרמון בוודאי. והערים באילת הם לא כאלה גבוהים. האלה של הירדנים ממול הם יותר גבוהים, וגם הדרום הירדנים מגיעים ל-700. מה שאני בא להגיד, זה לא חתיכה אחת. קו הגובה 700 במפת ארץ ישראל, בפונקציה שני משתנים, שהיא בעצם תלת-ממדית, שמתארת את ארץ ישראל טופוגרפית, זה לא חתיכה אחת, לא מעגל כזה חמוד, אלא א', לא מעגל, ב', כמה חתיכות שונות. סתם בשביל הזה, מעניין אותי עכשיו כבר על המפה. לא צריכים לבוא איתי ביחד, רק אני אגיד לכם. אם אני יורד למטה, יורד למטה, מה זה הבהרות? שטחי אש כאילו? לא יודע מה המשמעות של הסימונים פה. יורד למטה ומסתכל על איפה הגעת בכלל, הגעתי לסעודיה. הופ, לא, זה עושה פה מפה לגבי מפה, זה מוזר פשוט. אבל אם אני מסתכל, נגיד, לא יודע אם זה רושם לי, זה ליד אילת, הערים שם בירדנים יותר גבוהים, אבל לא יודעת כמה יותר גבוהים מ-700, לא, הוא רושם פה את השמות שלהם, אבל לא רושם את הגובה. בסדר, מאוד לא קריטי. לא רוצה, תעניינתי. אבל אין פה גובה. טוב. מה זה נקודה שנייה שווה להגיד על שרטוט של פונקציות? זה מושג של קווי גובה. שוב, זה לא שמאוד דחוף לצייר אותם כזה, אבל יכול להיות שזה שווה בחוברת או משהו, ככה כספתח, ציירו קו גובה כזה, ציירו תחום הגדרה כזה, שיהיה לנו פה, פה זאת בסיס, או לפני גבולות רציפות, צריך לדבר על ספרים. מה זה תחום הגדרה ואיך נוצא באלה. שאלות מהכיתה על מה שאמרנו פה, חברים. תחומי הזום. אוקיי. אני, כמו שעשיתי גם בהרצאה המקבילה, רוצה להגיד עוד כמה מושגים בסיסיים, ששוב, אולי יצאו פעם או פעמיים, אבל בפועל, אחרי שאני מסמנב אותם, נוכל להתקדם אל הטכניקה, פחתי עד ההפסקה אפשר לדבר עליהם, כמו 20 דקות פלוס, ואז נוכל לעבור לתכלס בשני משתנים, מה שבפעם רוצים ש... תדעו. אפשר לשמור עליי ככה, משהו כזה, ככותרת, קבוצה פתוחה, קבוצה סגורה, קבוצה חסומה. לא אגדיר את זה מיידית, אבל עוד מעט. אנחנו יודעים, לא משתנה אחד. כדי להגדיר את מושג הגבול של הפונקציה, אנחנו זקוקים למושג הסביבה. במשתנה אחד, סביבת אפסילון, אני חושב שדקרתם את זה בקורסים הקודמים, ראינו את זה כתכנס בהרצאה הראשונה בקורס הזה, שדיברנו על הגדרת הגבול של סדרה, אבל לא דחוף עכשיו, סביבת אפסילון של איזושהי נקודה A, מסומנת V אפסילון. בוא נעשה אפסילון יפה. V אפסילון של A, או V A אפסילון, אל תנאי, כן? כך שאנחנו מסכימים על מה מתאר מה, מה מתאר את המרכז, מה מתאר את הסביבה, V A אפסילון, או whatever, בסדר. טוב, יסמן תסמנו. וזה בעצם הקטע שרדיוסו הוא אפסילון, וממוקם סביב ומורכז ב-A. A פחות אפסילון, A ועוד אפסילון. עם ההגדרה הזו, אפשר להגדיר את הגבול. אנו אומרים ש... אומרים, לא טוב, שום את זה בסדר מתמטית. הגבול של X שואף ל-A של FX זה L.
נעים לכל אפסילון גדול מ-0, קיים דלתא גדול מ-0, כך שאם יש לי x בסביבת דלתא של a, אז fx נמצא בסביבת אפסילון של l, כן? קיים דלתא גדול מ-0, כך שלכל x ששונה מ-a, אסור שיש לו נקודת מה, נכון? מתקיים אם x שייך לסביבת דלתא של הנקודה A, אז הוא שייך, ה-fx שלו, שייך לסביבת אפסילון של L. זה ההגדרה. רוצה להגדיר משהו דומה בגבול של שני משתנים. כן, אם... אם... x ו-y שייכים לאיזושהי סביבת אפסילון דלתא של נקודה, לא יודע, a פסיק b, אז fx שייך לסביבת אפסילון של l. עכשיו, ה-fxy אצלנו היא עדיין משתנה אחד, פה אין בעיה. הבעיה היא בתחום. התחום הוא של שני משתנים, ולכן השאלה היא איך נגדיר סביבה במקרה של שני משתנים. תכל'ס זה משהו מאוד דומה. במשתנה אחד, שוב דיברתי על כל הנקודות שמרחקן מ-A קטן מ-Epsilon. אז במשתנה אחד, כנים נכנים, נאמר זאת בעברית, במשתנה אחד, סביבה של נקודה היא קבוצת כל הנקודות שמרחקן מהנקודה קטן מאפסילון. באופן דומה בשני משתנים, הסביבה של נקודה A6B קבוצת כל הנקודות שמרחקן מהנקודה AB קטן מאפסילון. עכשיו, במשתנה אחד מרחק זה ערך מוחלט של ההפרש. איך נראה מרחק בשני משתנים? זה אני מכיר מהבית ספר וגם אלגברה ליניארית. כלומר, בסיטואשן של שני משתנים, רגע, אפסילון יפה אנחנו עושים, מביישים את הפירמה, הסביבה של a פסיק b, אני רוצה להוסיף עוד סוגריים על a b יכול, נראה לי פרחה, שווה קבוצת כל הנקודות x y ב-r2, כך שהמרחק בין x y ל-a b קטן מאפסילון, מרחק של נקודות במישור, זה שורש של זה פחות זה בריבוע, וזה פחות זה בריבוע, אוקיי, בית ספר ואלגברה ליניארית, כמו שאמרנו, אנחנו יודעים מה הקבוצה הזו מתארת גיאומטרית, פה בית הספר קוראים לזה שם מקום גיאומטרי, הוא משהו כזה, זה מעגל, מעגל שמרכז שלו זה AB, והרדיוס שלו זה אפסילון. אני אדייק יותר, זה לא מעגל, זה עיגול, אני כולל בפנים, זהו עיגול, שמרכזו AB, ורדיוסו אפסילון, לא כולל המעגל. שהשפה זה שמקיף אותו. נעיר שאם רוצים לכלול את המעגל, אפשר לסמן זאת באופן הבא, עם סוגריים מרובעים. אם אנחנו רוצים לכלול את הקצוות, מכירים את זה גם ממשתנה אחד, במקום לרשום סוגריים מרובעים, אנחנו, במקום לרשום סוגריים עגולים, סליחה, אנחנו רושמים סוגריים מרובעים, הכל טוב. אז גם פה זה אותו רעיון. סוגריים מרובעים, לעומת סוגריים עגולים. עכשיו אולי נעשה את זה יותר בולט פה, לטובת צופי הכיתה. ממש זה יהיה בעברית עכשיו. פה זה AB עגולים, וכאן זה AB מרובעים. כולל את המעגל, לא כולל את המעגל, כולל את הקצוות, לא כולל את הקצוות, אינטואיטיבית.
כולל את השפה, לא כולל את השפה, משהו כזה. שאלות על מה שרשמתי עד לפה, המושג הזה של סביבה. אז עכשיו בואו נגדיר את הגבול. אז כעת נוכל להגדיר, אולי בכותרת אני אתחרט קצת, הגדרת הגבול וגם הדברים האלו. נוכל להגדיר את מושג הגבול של פונקציה של שני משתנים, ואני אעתיק את ביק ואשנה קצת. אנחנו אומרים שהגבול של פונקציה fxy, כאשר הפעם זה לא שאיפה של חמוד אחד לחמוד אחר, אלא של שני חמודים לשני חמודים אחרים, יעני xy ל-a פסיק b, אם לכל אפסילון גדול מ-0, קיים דלתא גדול מ-0, כך שלכל xy ששונים מ-ab, אני כבר רשום מחדש אולי, מתקיים שאם xy שייכים לסביבת דלתא של הנקודה ab, אז fxy שייכת לסביבת אפסילון של l. אם אני קרוב מספיק אל הקלט, אז אני אהיה קרוב מספיק גם בפלט. במקום להגדיר את זה מערכים מוחלטים, מה שלא, אני צריך לשקשק אותו שהמקל לא ימות. אם אני יודע להגיד מערכים מוחלטים, אני יודע להגיד את זה גם במרחק של שני משתנים. אבל כבר עכשיו חשוב להגיד, אולי בחובר יש דוגמה, אולי ככה בתרגיל בית של תושף על זה, יש איזושהי דוגמה אחת פשוטה יחסית של להוכיח משהו כזה לפי הגדרת הגבול, אבל אנחנו לא נעשה את זה פה. מה אנחנו כן רוצים לעשות עם גבולות, אנחנו עוד מעט נראה, שוב, מבחינתי שיבוא כבר אחרי הפסקה. אני רוצה לעשות דברים שעשיתי בכותרת, וזו פתוחה וסגורה, לדבר עליהם. לפני כן יש שאלות על הדברים שכן הספקתי להגיד פה? מה זה לא הוזז לי? עכשיו מסיבה בבית? עכשיו מסיבה בבסיס? כל אחד איפשהו נוכח. אוקיי, אז אני רוצה לגעת במושגים האלה שתיארנו אותם בכותרת, ולמה עשינו אותם ככה בכפיפה אחת עם הגדרת הגבול, מהגדרת הגבול אני רוצה להתקדם הלאה, אבל יצוצו איזה פעם או משהו כזה במשך הקורס הזה שיהיה לנו מסודר, המושגים של קבוצה פתוחה, קבוצה סגורה, קבוצה חסומה, כמו שרשמתי, באמצעות המושג של סביבה, אפשר להגדיר כמה מושגים שיהיו אולי חשובים בהמשך. הם חשובים מתמטית, חד משמעית, אך לנו לא במיוחד. אומר את זה ככה. קודם כל המושג של קבוצה פתוחה. אז קבוצה, מה נעשה את זה אחר, בסדר? תהי סתמית. איזושהי קבוצה B, סאבסט X, נכון? כן? שמוכלת ב-R2. הקבוצה B נקראת פתוחה. בוא נעשה פתוחה בבולד עם אפקטים, זו הגדרה. אם כל נקודה שלה אפשר להקיף באיזושהי סביבה, שכל הסביבה מוכלת בקבוצה. כבר אני אדגים. כל נקודה, a פסיק b ב-b, קיים איזשהו אפסילון גדול מאפס, כך שהסביבה של הנקודה מוכלת ב-B. כלומר, מה זאת אומרת אינטואיטיבית? כל נקודה
בקבוצה אפשר להקיף בכדור קטן שנמצא בקבוצה, כשנמצא כולו בקבוצה. סתם של הדוגמה, אם אני חוזר ללוח הלבן, אז הקבוצה שלנו לא כוללת את הקו הזה. הכחול הזה לא שייך לקבוצה. לכן, לא משנה איזה נקודה אני אקח, נגיד, אקח את הנקודה פה, אני יכול למצוא איזשהו עיגול מספיק קטן שמקיף אותה ונמצא כולו בקבוצה. לוקח איזושהי נקודה פה, יכול למצוא עיגול שמקיף אותה ונמצא כולו בקבוצה. לוקח איזושהי נקודה פה, עיגול שמקיף אותה וכולו בקבוצה. איפה זה לא עובד? אם כבר אני ארשום את זה, הקו הכחול למשל היה חלק מהקבוצה. אם הייתי מרשה ל-y שווה להיות שורש x, אם לן היה מרשה שהקלט שלו יהיה 0, אז נקודה הזאת, למשל, על הקו יושבת, על התפר, לא משנה איזה עיגול אני מקיף אותה, חלק מהעיגול כבר לא בקבוצה. הנקודות האלה פה על הקו, לא משנה, לא קיים עיגול, כן, אני זוכר, שמקיף אותן ונמצא כולו בקבוצה. אבל הקבוצה, אם היא לא כוללת את זה שלנו, היא נקראת פתוחה. כבר נשאר משהו אינטואיטיבי יותר מכדור קטן שמקיף אותו. הקבוצה B נקראת סגורה, באופן מאוד עצל, אם המשלים שלה היא פתוחה. זה קו כזה מעל B, כמו שאנחנו מבינים מעל B, אבל זה לא אותו פה, זה משלים. היא פתוחה. דבר שלישי, מה זה שפה? אז נקודה נקראת נקודת שפה של D, אם בכל עיגול שמקיף אותה, יש נקודות ששייכות ל-B, וגם נקודות שלא שייכות ל-B. אינטואיטיבית, מדובר במקום שפה, זה מונח פורמלי, קצוות, משתנה אחד. אם הקבוצה היא עיגול, לא עין בעין, אלא עין באלף. אם הקבוצה היא עיגול, אז השפה היא המעגל שמקיף אותו, ואיך היוצא בזה. אם אני מדבר שנייה על לוח הלבן, מצייר שם העיגול, ופה לראות, אז אמרו אותי שזה עיגול, נכון שזה עיגול יותר נורמלי, פה אופציה לצייר עיגולים, פה העיגולים, נניח עיגול, בסדר? אם אני לוקח את הנקודות כולל השפה, נסתכל על הקבוצה למשל, או גם לא בלי הכנסה, השפה, הדיון עליה בפני עצמו תכלס, לא חייב להגיד הוא שייך או לא שייך לקבוצה, לוקח איזושהי נקודה על הדבר הזה עצמו. ששוב, זאת הקבוצה שלי, כל מה שבפנים. לא משנה איזה עיגול, כמה קטן הוא יהיה, אני אקח סביב הנקודה הזאת, פיצי, פחות פיצי, חלק מהעיגול יהיה בתוך הקבוצה, וחלק מהעיגול יהיה בחוץ. זה, הנקודות שעושות התנאי הייחודי הזה, נקראות נקודות של שפה, זה באמת מופיע בעיקר בשיעור השלמה, שצריכים להשלים, אתם תראו את זה. המושג הזה הוא חשוב, מציאת קיצון וכיוצא באלו, אבל אינטואיטיבית הוא לא באמת מפתיע, לא יותר משהו משתנה אחד. יכול להיות שברמה הטכנית, אתם תראו את זה, יש שם יותר קשיים, אבל מבחינת מה אני מתאר, אותו הקצה. נקרא שפה זה השם הפורמלי שלו, נקודות שלא משנה כמה קטן אני אסתכל עליהן, בכל סביבה שבהן אני אבחר להסתכל, חלק מהאיברים יהיו מהקבוצה, וחלק מהאיברים כבר יהיו, אם אתם רוצים, במילה כבר, כבר יהיו מחוץ לקבוצה. אפשר להגיד פורמלית, כניסוח פורמלי, לכל אפסילון, החיתוך עם B הוא לא ריק, והחיתוך עם B משלים גם לא ריק. כלומר, גם פה וגם פה יש איברים, לא יודע אם אני רוצה להשקיע ולרשום את זה באופן הפורמלי. אני כן אולי אומר אבל, איך מסמנים זאת? את השפה של B, אנו מסמנים כך, איזשהו חילזון, לא יודע איך נקרא סימון הזה, עם B, דל, דו, כל אחד כל זה אחרת, למשל,
אם אמרנו נגיד B זה איזשהו מעגל, נגיד מעגל היחידה, בסדר? כל ה-X, Y ב-R בריבוע, כך ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן מ-1, קטן שווה 1, לא כזה משנה, עיגול היחידה, אז השפה זה הקצה. השפה זה כל הנקודות שבהן x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-1. אפשר אינטואיטיבית, ככה גם אמרנו בקבוצה המקבילה לפני 1, את הדבר הבא. אם זה קטן ממש, אז כאילו הקבוצה פתוחה, כי זה לא מגיע אל הקצה, אני יכול לקחת עיגול קטן שמקיף את הנקודה וכולו מוכל בקבוצה. אם זה קטן שווה כולו, אז זה כאילו הקבוצה הסגורה, כי זה המשלים של הפתוחה, והשווה עצמו זה השפה. זה ניסוח אינטואיטיבי, וכמובן כל מקרה הוא לגופו. אני רוצה להגדיר את המושג של קבוצה חסומה, ואז נצא להפסקה. לפני כן שאלות על הדברים שרשמנו פה. אני לא רוצה עכשיו לחפור מיותר מדי, אני לא חושב אפילו יהיה תרגילים של האם הקבוצה היא פתוחה, כן או לא, אבל כשזה יגיע למציאת קיצון וכן הלאה, אז הנקודה של מה זה סגור, מה זה חסום, כן תהיה רלוונטית, שווה ככה להעיר את זה פה, כאילו בהרצאה המקבילה, גם הערתי את זה. לא צריך להתבאס אם לא קלטנו עד הסוף נכון. מה זה? כן, אז כמו שאמרתי עכשיו בעל פה, ההבדל בינה לבין הפתוחה הוא די מינורי, זה פשוט כולל את הקצה. אם הקבוצה הייתה, כאילו אני רושם את זה בקצרה, x ו-y ב-r2, כך ש-x בריבוע ועוד y בריבוע קטן מ-1, כלומר המעגל לא כולל הקצה שלו, אז אני יכול, העיגול, סליחה, כל נקודה שאני אקח פה לוקח איזשהו עיגול סביבה והכל צ'יל. גם אם היא מאוד מאוד קרובה לקצה, בגלל שהקצה עצמו לא נמצא שם, אז אני יכול להקיף אותו בעיגול. ועכשיו הקבוצה סגורה היא תהיה פשוט המשלים שלה. אם עכשיו אני אסתכל על המשלים נגיד באדום, זה יהיה בי משלים. אדום, בורגונדי, יודע מה הצבע הזה? חום. וזה כבר כולל את הקצה, מה שאני עושה פה באופן מאוד בקלוקל. זו כבר קבוצה סגורה. קודם כל אינטואיטיבית המשלים שלו פתוחה וזהו. זו ההגדרה שהגדרתי. אבל תכלס זה כאילו זה הקטן שווה. נכון, מה זה המשלים? x בריבוע ועוד בריבוע גדול שווה 1. זה המשלים של הקטן ממש. והשפה זה בדיוק העיגול. המעגל, סליחה, כלומר, נפל לי. זה מעגל לבין העיגול. תודה, שאלות נוספות, חברים. אנשי הזום. עכשיו ההגדרה האחרונה, ונצא להפסקה. היא מוגדרת באופן הבא, גם עושה מושג של סביבה איכשהו. הקבוצה נקראת חסומה. אם יש עיגול שמכיל אותה. קיים אם אתם רוצים. שפה יותר פנסית. למשל, לא יודע מה. המלבן שקודקודיו הם 0-0, 0-1, 1-0 ו-1-1, אנחנו נעשה ריבוע, נכון? בסדר? הוא קבוצה חסומה, למשל מוכל בעיגול שמרכזו בראשית ורדיוסו, איזה מספר אתם אוהבים? 3, רדיוס 3 נראה לי מכיל את הריבוע החמוד הזה. לעומת זאת, כמו תמיד אני אומר, דוגמה מה שכן, דוגמה מה שלא, לקבוע את הג' ג', לא יודע, רביע הראשון, בסדר, רביע הראשון לא קבוצה חסומה. יש לנו מעגל, עיגול, וואטאבר, שמכיל את כל הרביע הראשון. זה אינסופי. אינסופי, במובן שהוא נמשך עוד ועוד, כן, כל הקבוצות פה הן אינסופיות. לא יודע אם אתם, מתי למדתם דידה 2, אבל אם למדתם שנה שעברה, אז למדתם עושה עוצמות, הכל עוצמה א', זה מאוד אינסופי. אבל האינטואיציה היא בריאה. יש עיגול שמכיל אותו, למשל. שאלות על המושג של חסומה, חברים. שומע מהזום? אוקיי, אפשר לצאת להפסקה, כרגלנו, בואו ניקח 15 דקות נטו, נגיד 3:31, מפסיק זום רקורדינג. אוקיי. אתה מנפלא כיפה.
אני עכשיו רוצה להתקדם אל סוף כל סוף הפן הטכני, מה שעכשיו מקבלים, נשאלים עליו שאלות וכיוצא באלו. איך בפועל אנחנו מראים שיש גבול? שאנחנו רואים שאין גבול, שאלה הגבול של פונקציות של שני משתנים. זה אני רושם את הכותרת. גבי גבולות. אנחנו לא רוצים לעבוד עם ההגדרה. גם לא נעשה זאת, אל תדאגו. כדי להבין איך מגשים לשאלה של גבולות בשני משתנים, נחזור למה שאנחנו יודעים, משתנה אחד. במשתנה אחד, הגבול כאשר שואפים לאיזושהי נקודה A של פונקציה fx קיים, אם ורק אם הגבולות החד צדדיים קיימים ושווים. כמו שאני אלך ללוח הלבן, אני מכחיש לכם מה זה. קט קודש איתו זמן. במשתנה אחד, איך נראה הציר שלי? לעשות אותו בשחור אולי, רק רגע. במשתנה אחד, נניח שזה הציר. יש לי עליו איזושהי נקודה, בוא נקרא לה A. הגבול קיים אם כשאני בא ל-A מימין וכשאני בא ל-A משמאל אני מקבל את אותה תוצאה. זה מה שרשם החוקרות מהקורס הקודם. אני רוצה לנסח את המשפט הזה באופן מעט שונה. כשאנחנו מסתכלים על משתנה אחד, על R זה התחום שלי, אין לי לא כל הלוח הלבן, זה רק הקו השחור, זה התחום. אז יש לי תכלס אינטואיטיבית רק שתי דרכים להגיע, או מימין או משמאל. לכן, במקום להגיד הגבול מימין והגבול משמאל שווים, אפשר להגיד את הדבר הבא. בכל דרך שבה נתקדם אל הנקודה, נקבל את אותו גבול. מילה בכל מאוד מרשימה פה והיא קצת לא במקום כשמדובר בשניים, דרך מימין ודרך משמאל. ועדיין, זה לא הופך את המשפט ללא נכון. אז אני רוצה לרשום את זה חזרה שנייה בליקס באופן הבא. אפשר לנסח זאת. באופן הבא. כל דרך, כל מסלול, זה מילה שאני אוהב, שבו נתקדם אל הנקודה, נקבל את אותו הגבול של הפונקציה. ועם זה, אני מגדיר את מושג הגבול, ותכלס בהרבה משתנים, וספציפית בשניים. אז כך, נשתמש בפועל, כך בפועל, כך, את אותו המשפט, אפשר לומר גם עבור פונקציה. אם יותר ממשתנה אחד, שוב בפועל כמעט תמיד זה יהיה 2, או לא נעשה בדוגמה אחת של 3, למה לא? הגבול קיים, ושווה ל-L, אם בכל מסלול שבו מתקדמים אל הנקודה, בוא נעשה את זה אולי אחרת, מפורשות, הגבול של מי? הגבול של, בוא נגיד, XY שואפים לאיזושהי נקודה AB, כי זה עכשיו שני משתנים ולא אחד. זה איזושהי פונקציה שני משתנים, לא נעלה ואז נשאר אותה. אם בכל מסלול שבו מתקדמים אל הנקודה AB, מקבלים את אותו הגבול. עכשיו, תראה, אנחנו לא חלבן, שוב נחזור גם ללוח רגיל עוד מעט, אל דאגה. עכשיו, ב-R, 2, שהתחום שלי זה, שוב, R, 2, בכמה אופנים אני יכול להתקדם אל נקודה כלשהי? בדרך כלל, כמעט תמיד, הנקודה היא 0, 0, זאת אומרת, ניגע בנקודה הזאת, לא כי זה קשה או קל, כי זה שאלות שואבים, אבל סתם, של הדוגמה, אני אקח נקודה דווקא אחרת, A, פסיק B. זה אולי גם 0, 0, זה לא חייב להיות 0, 0, זה מה שצריך להדגיש.
בכמה דרכים אני יכול להתקדם לנקודה הזאת, 0-0? התחום שלי זה כל הלוח הלבן עכשיו. אינסוף. אם פתאום אני להגיד בהתחלה, שמע, יש לך 4 או משהו כזה, אבל אני לא חייב ללכת מהצירים. אני יכול לבוא דרך הקו הישר y שווה x, זה מגיע ל-0-0, או לא יודע, y שווה x בריבוע, פרבולה, לא עלינו, y שווה arc tangens x. לא חסרים מסלולים, אינסוף כאלה, גם קשקושים שהם לא אפילו פונקציות בכלל. שדרכם אני מגיע אל הנקודה. אז אם כך, השאלה של בוא נוכיח שיש גבול דרך המשקפיים האלו נראית הרבה יותר מאתגרת. זה לא שניים, זה אינסוף, עם הדברים מוזרים. אבל לכל מטבע יש שני צדדים. אם נראה הרבה יותר קשה להראות שכן יש גבול והוא שווה ל-L, מה הרבה יותר קל לעשות? להראות שאין גבול. כדי להראות שאין גבול, מה אני צריך בעצם לעשות במרכאות רע? למצוא שני מסלולים שבהם מקבלים גבולות שונים. או אפילו מסלול אחד שבו אין בכלל גבול, כן? אבל הדוגמאות שאוהבים זה למצוא שני מסלולים שונים שבהם מקבלים גבולות שונים. אני חוזר ל-X ונרשום את זה. אז כאן לא מדובר על שני מסלולים, אלא על אינסוף כאלו. בואו נסתכל על הצד החיובי של המטבע. זה אומר שכדי להסביר מדוע הגבול לא קיים, מספיק למצוא שני מסלולים שונים אל הנקודה, שבהם מתקרבים לנקודה, ומקבלים גבולות שונים. עכשיו אני רוצה לומר כמה דברים ברמה האינטואיטיבית. אמרנו בצבע כחול. לא, ירוק, כחול. אז אינטואיטיבית, השאלות הן בדרך כלל שאיפה ל-0, 0 לא תמיד, אבל בדרך כלל. אני שואל על גבולות שבהן x, y שואפים ל-0,0. בגבולות כאלו, אם כבר ניתן דוגמאות, מעלה של המונה לא גבוהה מזו של המכנה, אז אין גבול. יש אינסוף מסלולים. איך נדע אלו מסלולים לבחור כך שנקבל גבולות שונים? אז מה שצריך לעשות, אין לנו דרך טובה, בוא אינטואיציה, כן? כדאי לעבוד באופן הבא, אני שם תרגול, ירחיב את זה תרגול, כמו פעם פרוטות רגילים, אבל כל מה שמעתי הרצאות הופכות להיות מאוד טכניות, או שהן היו מאוד תיאורטיות לפני כן. כדאי לנסות לעבוד באופן הבא, להתבונן בצירים, x שווה 0 ו-y שווה 0. אם הנקודה איננה 0-0, אז בישרים שמקבילים לצירים, אם למשל הנקודה היא 2-3, אז להסתכל במסלולים, x שווה 2 ו-y שווה 3. קיבלנו גבולות שונים, כמו שראים פעם, נרד פה, ככה, וגם פה נרד שורה. קיבלנו גבולות שונים, גבולות שונים, מצוין, אין גבול. קיבלנו את אותו גבול, לנסות קווים ישרים. כמו y שווה x, ובכללי, y שווה kx. ושוב, אם אני לא שואף לנקודה 0,0, אלא נקודה אחרת, אז קו ישר שעובר בנקודה הזאת, למשל,
בנקודה 2-3 עובר הקו הישר y שווה x ועוד 1. או דברים בסגנון הזה, y שווה 5x פחות 7. זה בנקודה. קיבלנו בהם מסלולים שונים. מצוין. אותו גבול, לעבור לפרבולה. כזה, וכן הלאה. בפועל לא רוצה להגיד סתם, לא חושב שתרגיל בחוברת, סלאש מבחן, סלאש וואטאבר, שבו צריך להגיע ליותר מ-X בשלישית. בסדר? תאורטית אני יכול להמציא שאלה שבה צריך דווקא את X לחזקת 200. כל X עד חזקת 199 ייתן אותו גבול. אפשר גם להשקיע ולהמציא שאלה שבה כל פולינום ייתן אותו גבול. וצריך, לא יודע, E בחזקת מינוס X בריבוע, משהו ששואף ל-0 אפילו יותר מהר מפולינום כדי לקבל גבול אחר. אבל אנחנו באים לפה ללמוד, להוציא תואר, לעשות ארגזים, מעולם לא באנו לפה לריב. אז שוב, מעבר ל-X בשלישית, לא נראה לי שזה יקרה. אני רוצה לעשות את הדוגמאות. נתחיל מכמה דוגמאות שבהן אנחנו באמת רואים שאין גבול, ובכל דוגמה נעיר אינטואיטיבית שבאמת המעלה פה יותר קטנה מהמעלה פה, או לפחות לא יותר גדולה, ואז נתחיל לדבר על איך אני מוכיח שיש גבול. וניגע בכמה נקודות ונראה כמה מהדברים האלו נספיק. לפני כן, שאלות על הדברים שרשמנו פה ברמה האינטואיטיבית, תיאורטית. כתמיד צריך לראות דוגמאות כדי לנסות להתחיל לקוות להבין, יש פה תיאור כללים מאוד מקסים, הרבה מלל, אז בואו נתחיל לראות דוגמאות. קודם כל, דוגמאות שבהן אין גבול. בואו נראה שהגבולות הבאים אינם קיימים. 1, 2, 3, א', ב', ג'. זאת אומרת, זה פה במרכז הלוח כדי שזה יהיה מעט יותר גדול בפון. נראה שורים בסדר. אנחנו יכולים להתקרב עוד קצת. x בריבוע פחות y בריבוע חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע. אז מה אני צריך להראות פה? נסתכל על שני מסלולים שהולכים לנקודה x שווה 0, y שווה 0. מצד אחד, בואו נתבונן, או שאת נכף, תכף לא, איך אני יודע שאין גבול? מה אמרנו אינטואיטיבית? אני צריך לסתכל על המעלות של המונה והמכנה. המונה, מה המעלה שלו? אינטואיטיבית. לא צריך עכשיו להגדיר פה מה זה מעלה של פולינום משני משתנים. שתיים, בריבוע בריבוע. מכנה? שתיים. אז המונה לא גבוה יותר. המונה לא גבוה יותר, אינטואיטיבית אמרנו אין גבול. כמו שאני ארשום את זה, אז למה זה בראשיים? המעלה של המונה בבולד, אינטואיטיבית, לא בא להגדיר דברים עכשיו, זה מספיק טוב, היא 2, כמו שעשינו, לא יודע, היה איזה 3-4 הרצאות עם הטורים, פחות. מה המעלה של מונה, חלקי מכנה, בערך, להבין בערך אנחנו יודעים, זה מספיק טוב פה, וכך גם של המכנה, מעלתו של המונה, איננה גבוהה יותר, ולכן אינטואיטיבית אין גבול. אבל זו אינטואיטיבית מספיק טובה בדרך כלל. יש דבר פתאום שאלה עם סינוס, אגב, מה זה סינוס? כמו שגם דיברנו בהשוואה הגבולי, כמו שגם עשינו באינטגרלים תחת סקורס בינטי 2. אז עכשיו נלך לפתרון במרכאות עצמו. בואו נציב מסלולים ונראה מה קורה, כן. נכון. אמרנו בוא נעשה כמה דוגמאות שאין, ואז נדבר מה עושים כשאני חושב שיש. אני מחלק את הדיון הזה לשניים. כי אני מתחיל במרכאות מהצד הפשוט של המטבע. יש לי אינסוף מסלולים, מספיקים לי שניים. או יש לי עושר עצום, בוא נבחר רק שניים. בפועל, זה היה לי פעם מרצה, תואר ראשון, וגם הוא היה מחש לי בתואר שני אחר כך, הוא היה אומר, יש את ה... אומרים, ביטוי למשהו קשה, זה למצוא מחט בערימת שחת. תראים את הביטוי? אם מחט היא פיצית וצחת זה הרבה, לא יודע אם הייתם פעם אחרונה בקיבוץ, אתם בעלה ענקית, מצוא של מחט זה באמת אפשרי. אבל אמר, אפילו יותר קשה מזה, זה למצוא שחת בערימת שחת. כאילו יש לי שחת אחד ספציפי, עכשיו נמצא אותו בין כולם. זה יותר גרוע. יש לי פה אינסוף מסלולים. כאילו כולם נראים לי אותו דבר, את מי אני אבחר, כן? אז לכן הוספתי פה את האינטואיציה הזאת, את להתקדם במעלות, וכמו שהערתי בעל פה אני אין שוב, זה לא מבטיח שכל תרגיל ייפטר ככה. אני כן רוצה להבטיח שכל תרגיל שאתם תראו בחוברת או במבחנים, בין מבחן שאתם תיבחנו, בין שלימדו במבחני עבר, כן נראה ככה, בסדר? מספיק לעבור ככה לכמה פולינומים,
עד שנפגע במטרה, וזה גם מה שנעשה, נעשה הדוגמה הזאת, תראו שהצירים עובדים, דוגמה הבאה הצירים לא יעבדו, נלך לישרים, דוגמה אחרת גם ישרים לא יעבדו, נחפש פרבולה, ככה להדגים את התהליך הזה שבפועל אתם צריכים לדעת לעשות. אז אני מתחיל פה עם הצירים. אז מצד אחד, במסלול y שווה 0, מה בעצם קורה? זו גם דוגמה הראשונה שבפועל עושים. מה זה אומר להסתכל על הגבול במסלול מסוים? אז אני רושם את זה עם חץ, זה לא באמת שווה, זה הצבא או משהו כזה. אם y שווה 0, אז y שווה 0, ומי שנשאר זה x. אז במקום לרשום ש-x, y שואפים ל-0, 0, אפשר להסתפק ב-x שואף ל-0. אפשר להישאר גם עם y, עם y, פשוט הוא כבר לא נמצא פה. אם אתם רוצים, y כבר הגיע. אם y כבר 0, חכה ל-x. פה הדברים מצמצמים יופי. x בריבוע, חלקי x בריבוע, אני מעתיק, מדביק, משנה. רק כי זה מהיר לי פה, וכגלם של דברים אני עושה את הפעולות האלגבריות יחסית באיטיות, אפשר לחתוך פה שלב או שניים. פשוט אחד. אז תמיד הגבול, רוצים להתקיף עוד גבול. כמו שזה אחד פה, ועד פה זה אחד. לא משתנה, לא זז, כמה טוב איזה כיף. אז זה הגבול במסלול הזה. On the other hand, מה קורה במסלול x שווה 0, כשאני בא אליו, בא אליו מלמעלה, מה שנקרא מציר ה-y. אז אני מעתיק, מדביק, משנה. התחלה זו אותה התחלה, זה לפחות אני אקח לעצמי. אבל הפעם ה-x הוא 0. ואדון y הוא זה שנשאר לשאוף מסכן. עכשיו יש לי מינוס y בריבוע, חלקי y בריבוע, גם פה זה מצמצם יופי, רק מה, לא מצמצם ל-1, אלא ל-מינוס 1, ומינוס 1 ו-1, פעם אחת בדקנו, זה לא אותו מספר. קיבלנו גבולות שונים במסלולים שונים, ולכן הגבול איננו קיים. שאלות על מה שרשמנו פה? אז שימו לב לזה בפועל קורה, כאילו ברמה הטכנית, אני מציב במקום אחד מהם משהו אחר, ואז השני מסכן הוא זה שנשאר בגבול. ואני מחשב את הגבול בעצם, פה אני יותר מה לחשב, כי זה מסתמצם יפה. אז הגבול לא קיים. בואו נבוא דוגמה הבאה. מה הסונס? הרבה פעמים אוהבים את המכנה הזה של x בריבוע y בריבוע, כי הוא באמת תמיד קיים חוץ מב-0, 0. אם אתה רושם x כבר שלישית ועולה בשלישית, יש מסלול שבכלל הפונקציה לא מוגדרת בו. אז רגע, זה נכון, זה לא נכון. לא באים לריב, זה פה ישראל. פה מה שזה בעברית. עכשיו, אינטואיציה, לא צריך להתווכח איתי. מה המעלה של המונה? אחד. אוקיי, למה? אז זה לא ישנה את המסקנה האופרטיבית, אבל בא לי להגיד 2. למה 2? יש לי x בחזקת 1 כפול y בחזקת 1. אני מכפיל שני דברים ממעלה 1, הם נהיים ממעלה 2. אינטואיטיבית. אז אני מעתיק את זה פה, ואני גם אוסיף את זה. אינטואיטיבית היא 2, כי מכפילים זה בזה. וואה. כי מכפילים זה בזה שני דברים. אני מספיק מילה טובה לאינטואיציה, דברים ממעלה ראשונה וכך גם של המחנה וכו'. אוקיי, מצד אחד מסלול y שווה 0, בואו נתקדם נראה לאן הגענו. יש לי פה xy, נכון זה בעברית, הכל קשה, ולמעלה עכשיו אני מציב במקום y 0, אז יש לי x כפול 0, אני רושם נקודה שכפול זה מוזר, x 0 בלי כפול, ולמטה אותו למטה, ולמעלה x כפול 0 זה 0, אני לא חושב בריבוע הזה, זה נכון גם בריבוע אבל אין סיבה להופיע פה. עכשיו עוד נקודה מינית שצריך לא לחספס, יש הבדל בין שואף ל לבין שווה. פה המונה לא שואף ל-0, הוא ממש שווה ל-0. 0 חלקי עשירית, 0 חלקי מאית, 0 חלקי מיליונית, זה תמיד 0. 0 לא מונה, אז הגבול הוא כולו אפסים, וטוב אם זה פשוט 0 כל הזמן אז גם הגבול הוא 0. מצד שני, מה יקרה אם אני אלך למסלול x שווה 0? ואני מעתיק מדביק ומשנה, מעתיק מדביק כבר עשיתי, רק לשנות משם. יש לי הפעם 0 כפול y, ועכשיו זה 0 למעלה, וזה הגבול של 0,
וזה 0. זה אותו גבול. את מה? את הפאלי. לא הסתדר. אנחנו לא אומרים נואש. זה לא רלוונטי. אני שם את זה בצבע אחר, רוצה שנראה ביחד את הניסוי וטעייה. ופותרים תרגיל, לא צריך את הדברים שלא עוזרים. שימו רק מה שחשוב. נראה, נראה שזה לא מסתדר. הולכים לפי הדרך שהתווינו, קודם כל הצירים. וואלה, קודם כל לא הספיק לי. בואו נתקדם. מצד שני, בואו נסתכל על קו ישר. y שווה kx כזה או אחר, מתחיל עם y שווה x פשוט. מה קורה במסלול y שווה x? אז אני מעתיק מדביק משנה, אוי זה קצת יותר מדי. מעתיק את הכל ונראה לאן זה מגיע. אם עכשיו y שווה x, אז x מסכן זה שנשאר לשאוף, ובמקום y אני רושם x. יש לי x בריבוע למעלה, כי זה x כפול x, ולמטה x בריבוע פלאס x בריבוע זה 2x בריבוע, זה מוסיף אותי עם חצי, וחצי זה לא 0. כמה טוב ואיזה כיף, המשפט עדיין מופיע פה, נעתיק את זה, זה לא נשנה. קיבלנו גבולות שונים ומסלולים שונים, ולכן הגבול איננו קיים. צירים לא עזרו, אין בעיה, קדם הלאה, בודק קו ישר. זה התהליך שתיארתי, שבו אנחנו צריכים להיות, תהליך שבו נתהלך. אני רוצה לעשות דוגמה נוספת, שבה, שוב, ספוילר עצום, הקווים הישרים גם הם, אין במועיל, אבל ברבולה או בשלישי לא זוכר כלומר דוגמה, תעשה את העבודה. שוב, אפשר להגיד, בוא נשים y שווה סינוס x. זה הולך לאפס, זה עובר בנקודה 0,0, זה טוב, y שווה 1 פחות e בחזקת x בריבוע, גם עובר ב-0,0. אבל אמרתי, תכלס, כן, אז מתמטיקה. השאלות שנשאלים, שאלות שדוגמאות אלה מספיקות להן, דרך אגב, גם לפחות מה שיצא לי לראות, מתמטיקאים באוניברסיטה שלימדתי, אומנם בר אילן ולא, לא יודע, עברית, אבל עדיין, לא באנו לריב איתם מעבר לדברים האלה. אפשר להמציא דוגמה, כמו שאמרתי, שוב, שדווקא x בחזקת 100 יעבוד, או אפילו כל פולינום לא יעזוב וצריך את המעריכית המסריחה שואפת ל-x. והיא נותנת גבול אחר, אפשר לעשות את זה. אבל לא, כמו שאמרנו, לא באים לריב. שאלות על הדוגמה הזו, חברים. עכשיו מסיבה בבית. אז דוגמה שלישית במספר. בואו נעשה משהו שגם הקווים הישרים טיפה יתפלפו. נעשה x בריבוע y, בסדר. אבל עכשיו המעלה למעלה היא 3. אז אינטואיטיבית זה עובד. דוגמה הזו נשאיר לעצמנו לחלק השני של מה שנותר מהשיעור, של איך מראים שיש גבול, בואו נעשה פה x ברביעית. מה שאני מעתיק את המשפט הזה, אני כבר מתחיל לחרוק. בסדר, זה אינטואיציה, לא יודע אם זה פורמלית. צריך לנסות אותי, תן גם לטעות. מכפילים זה וזה שני דברים, אחד ממעלה ראשונה, ואחד ממעלה שנייה, ופסיק נקודה פה. המעלה של המכנה היא אינטואיטיבית 4. אם יש לי עוד מה, x ברביעית, יש טלפון? יהיה טלפון חדש. כן, תודה. גלקסי מינוס 5, לא יודע, משהו כזה. לא יודע אם זה זוכרים את הטלפון היה לי עד היום בבוקר, אבל היה גלקסי גרנד פריים פרו, משהו כזה. באתי לחנות, עושה לי, הפרצוף שאתם עשיתם. מה זה? היה לי אותו כבר יותר מחמש שנים, וכבר אז הוא היה ישן. הוא כאילו היה מכשיר ש... מה החיזור שלך? הוא עושה את העבודה יופי, מה אני צריך לעשות? זה A35, משהו כזה? כן, לא, לא. הנחת חבר, הנחת זה, הנחת אבא שלי, היית חלק של אבא שלי וכאלה. זה 1200, כל הפיצ'אפ כס מסביב, אוזניות, שטויות, אתה יודע מה? לא, אני... ברח לי איך רואים את זה, גם באנגלית וגם בעברית, אבל הקטע זה שהחברות מייצרות מוצרים בכוונה דפוקים. כדי שתקנו את זה... אובסולנס, לא זוכר את המילה המדויקת, כאילו בליה מכוונת. בסדר? אמרתי, מה זה? כן, כן. זה משהו אחר, לא יודע, זה מדבר על החומרה, כאילו, דברים מתחילים להתפקר. אתה קונה מיטה, היא נשברת, לא יודע. אמרתי, הפלאפון פרציפ, אני סוחב אותו עד באמת שאני לא מצליח.
אז אני מחקתי אפליקציות, נגמר הזיכרון, ומדי פעם עם, מה שנקרא לדרמן, כן, נכנסתי פה בפנים, כי הוא כבר לא הטעין, ואז הוא המשיך להטעין. אבל אתמול היה את שירת הברבור, הוא הפסיק להטעין פה, עכשיו חיזקתי עם סיכה ועשיתי פו וזה. באמת, הוא עבר, אתם לא מבינים, אני כל כך אמרתי גם בסוף הספיות. הוא עבר דברים, הוא נפל לשירותים ויצא כאילו, ואז כל המסך הלך, ובסוף הוא חזר לחיים, ומתישהו הרמקול הפסיק לעבוד, ועשיתי פו ממש חזק, והוא חזר לעבוד, וכל מיני. אבל זהו, 5 ומשהו שנים, ונאצי להחליף את זה. בקיצור, אני מקווה שהטלפון הזה עדיין יהיה חי בוער, שאתם תשלחו לי את התמונות של הארגזים מההייטק שאתם חייבים לי. אתה בכלל, אתה חייב לי, אתה כבר שנה ג', אתה חייב לי תמונה ב-26. כן, אז אל תחתום קבע בסוף, אחרת איך תשלח לי תמונה, תמונה של המענק. מה אתה עושה, אחי? לא, לא הבנתי מה היה התחלה, מה... בטח, אני סלב רשת. כן. נו. לא הבנתי, היא למדה פה? היא למדה אצלי? מתי היא סיימה? לא יודע, לא נראה לי שאני כזה מספר. אתה רואה? אני לא מחרטט סתם. אני נשאר פה מסכן רב על טלפונים זולים. אתם יכולים להמריא. יפה, יפה. לפחות הם מקשיבים לדבר תורה. יש שם הרבה דברים, אחי. אולי אני צריך גם לעבוד. פשוט הכסף יפטר אותי, בואו. בואו נחזור למתמטיקה, חברים. נדבר על העתיד אחר כך. המעלה למטה היא 4? זה בריבוע, אבל בסדר, משהו ברביעי, משהו בריבוע. אנחנו נוהגים לחשוב על הקרבה שהוא ברביעית, אז אינטואיטיבית אין גבול. עכשיו שוב, מצד אחד הם עשו, מצד אחד, בואו נראה מה קורה. מעתיק מדליק משנה, יתרון עצום של הסביבה ככה. אם אני אלך עם y שווה 0, אז הפעם הגבול שלי הוא קצת אחר, הוא 4 ובריבוע, אבל עדיין, המסקנה היא די דומה. יש לי למעלה 0 גדול גולש, למטה משהו שואף ל-0, אבל לא מתחרה ב-0 ממש, קבל פה אפסים, מצוין. מצד שני, מה קורה במסלול x שווה 0? אותו הצ'יט, זה לא דומה למה שקרה קודם, כי היה שם מכפלה, אז ברגע שהוא מוכפל ב-0, זה לא מאוד משנה אותו. ל-x בריבוע, ל-x ברביעית, בסדר, אבל עכשיו זה יהיה 0 בריבוע ו-0 ברביעית, לא משנה את העובדה שזה עדיין 0. לא עוזר, הוא היה שווה להוסיף פה. המסלול לא עוזר, אמרנו בעבר, צריך לנסות מסלול אחר. אנחנו נוסף ילדים כזה. עכשיו אבל אני ממשיך עם האדון הכחול. מה קורה? ננסה קווים ישרים, ואני מראה לכם בכפיפה אחת שכל הקווים הישרים שעוברים ב-0,0, כלומר משהו מהצורה y שווה משהו כפול x, נגיד k כפול x, גם זה לא מספיק טוב לי. אני רוצה יותר מה שנקרא. למה אתה מקליט לי את זה עם זה? יש לי פה את המסלול הבא, במקום x, במקום y, סליחה, אני מקליט את זה מפה, זה יותר עדיף. יותר עדיף מה שנקרא. למה אני מקליט את זה כחול או שחור? y שווה k כפול x, אז יש לי פה kx ולמטה kx סליחה, כל זה בריבוע, אז יש לי למעלה kx בשלישית ולמטה x ברביעית ועוד k בריבוע x בריבוע. עכשיו, אני יכול לצמצם מונה ומכנה, מה נותר מאלה? יש לנו kx למעלה, x בריבוע ועוד k בריבוע למטה. תראו שעשיתי זה נכון? להציב, זה בנקר ברכבת של גבולות, אני מזכיר את זה שוב פעם, ועכשיו אני יכול להציב, המכנה לא מתאפס. שימו לב שאת y שווה, כאילו k שווה 0, y שווה 0, כבר בדקתי, מבחינתי בראש k שונה מ-0 עכשיו, ואני מקבל פה את ה-k כפול 0, חלקי 0 בריבוע ועוד k בריבוע, שזה 0. והמסלול לא עוזר. צריך לנסות מסלול אחר. מלול.
בוא ננסה. עכשיו שעושים ספוילר, כן, אבל פה אנחנו כן, ביקורת. אתם הבית בניסוי, תנסו. את הישרים, את המקבילים הצעירים, את הפרבולה, את בשלישית אם צריך. שוב, קשה לי מאוד להאמין, ואני אדם מאמין, שצריך יותר מבשלישית בתרגילים האלה שאתם עושים. אז מה קורה עכשיו מצד שני? פעם מסלול, א' שפרבולה תעשה עבודה, y שווה x בריבוע, אנחנו נקבל את הדבר הבא. במקום y אני רושם x בריבוע, אכן עובר ב-0,0, אכן x נשאר לשאוף, אז יש לי פה x בריבוע במקום y, ו-x בריבוע במקום y, וכמה טוב ואיזה כיף, אני מסדר סוגריים, פותח חותכיים, יש לי למטה 2x ברביעית, ולמעלה יש רק 1, לא משנה, כל עוד x ברביעית הוא מצטמצם ונותן לי 0, יש לי חצי שזה חצי, ושוב, המשפט הקבוע, עברו יותר מדי דקות עד שאמרנו אותו גם בסעיף הזה, אבל עדיין, קיבלנו גבולות שונים, מסלולים שונים, לכן הגבול איננו קיים. שוב, כשפותרים תרגיל, לא צריך את הכחול. לא את הכחול הזה, שאני אסיים את אותו, אני אוכל לומר את זה בפה מלא, לא את הכחול הזה, וגם לא את הכחול הזה. זה הסבר לעצמנו, וזה ניסיונות עקרים. כדי להראות שאין גבול, היינו מצפים שזה יהיה יותר פשוט מלהראות שיש. זה הכי יותר פשוט. למצוא מסלולים, כך ש... וכו' וכו'. שוב, מתמטית, מי מבטיח ש... מחלפים. כן מבטיחים ש... כל הדברים שאמרנו. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים. אוקיי. אז מהצד השני של המטבע, מה לעשות גם יש אותו. איך מראים שיש גבול? אני לא רוצה מילה מוכיחים, כי אני לא יודעים הגדרה, מראים, מסבירים. ואחלה אשכרה גם מוצאים אותו. בסדר? אז אני רוצה להגיד קודם כל אפס. בואו נתחיל מערך או משהו. אם אפשר להציב, מציבים. זה בנקר בהרכב. אני אומר, אולי אני אסביר מתמטית למה זה נכון. אז, אולי בלי אפס, דבר יותר ארוך. אז ראשית, מושג הרציפות בפונקציות של יותר ממשתנה אחד, זהה למושג הרציפות במקרה של משתנה אחד. מה זאת אומרת זהה? פונקציה היא רציפה בנקודה מסוימת, אם הגבול בנקודה שווה לערך בנקודה. מה המסקנה הפרקטית? במרכאות פרקטי סוד רגיל זה פרקטי? אם רוצים לחשב גבול ש... זה גבול של פונקציה בנקודה שבה היא רציפה, פשוט מציבים את הנקודה. כמו במשתנה אחד, כל הפונקציות האלמנטריות, פולינומים, מעריכיות, טריגו, לוגריתמיות, טריגו הפוכות, ומכפלה, סכום, הרכבה וכו' שלהם, וכאילו אלמנטריות, שהם יהיו יותר כבר באלמנט וסכום, הן רציפות, בכל תחום הזה אתה, אנחנו קוראים את זה מהבית ספר. לא יודע אם בבית ספר, מושג רציפות, סליחה, אנחנו יודעים בבית ספר שהן גזירות, גזרנו אותה, אמרנו באינפי שהן גזירות על רציפות, ביחד, בית ספר ואינפי. הן רציפות בכל תחום הגדרתן. לכן המסקנה היא כזו. אם אפשר להציב, מציבים. זה בנקר ברכב של גבולות. למשל, נניח שאני רוצה לחשב את הגבול, אפילו שלושה משתנים. דמי התחום. x, y, z, שואפים לנקודה x1, 2, סמייל, של, לא נראה לי שהיה למעלה, x בריבוע ועוד y ועוד z חלקי x סינוס y ועוד z בריבוע לן שני y. בסדר? לן שני y, יאללה שיהיה. זה מציב. x זה 0, אז 0 בריבוע ועוד 1 ועוד 2 חלקי 0 כפול סינוס 1 ועוד 2 בריבוע כפול לן של
נצלח סוגריים שלא יהיה מוזר. 2 כפול 1. יש לי פה סתם מספר, כן? 3 חלקי 4 ln 2. אבל אם אני יכול להציב, פשוט מציב. קודם כל. זה היה נכון גם במשתנה 1, נכון גם ביותר. נסתם לדוגמה, הנה 3 הוא 3. אז זה קודם כל. עכשיו דבר שני. אז שנית, אם על ידי הצבה מסוימת של T חבר אמיתי, אפשר הגבול הופך להיות לגבול של משתנה אחד, אז נבצע את ההצבה הזאת ונוכל להשתמש בלופיטל או כל מה שלא נרצה שאנו מכירים ממשתנה אחד. אין לופיטל של שני משתנים. או יותר. סתם של הדוגמה. בואו נסתכל על הגבול הבא. MXY שואפים ל-0, 0. של X כבול, X כפול. זה לופיטל, אוהבים לופיטל, אוהבים לופיטל. שטר זורם. מה רוצה לעשות? אפילו בלי ה-X. בואו נעשה R. אולי נמחיש גבול ידוע ולא לופיטל? יאללה נו. X כפול סינוס. מספר שאתם אוהבים? אני אבחר. X בשלישית ועוד R בשלישית. נעשה ברביעית, שלא נכנה לעשות בעיות. גם. x ברביעית ועוד y ברביעית חלקי x ברביעית ועוד y ברביעית. אז x הכמודי הקטן הולך ל-0. מה לגבי שער הביטוי? דובר פה במכפלה של שני גורמים. כן, אפשר לרשום, כמובן בהנחה שהגבולות האלו אכן קיימים, הגבול שלנו שווה למכפלה של שני גבולות, אחד עם כל התרעם ופשוט אחד עם x, וה-x הולך ל-0. השאלה היא לאן הולך הגבול השני. סינוס משהו חלקי משהו, וואלק זה גבול ידוע, אבל פורמלית בואו נבצע את ההצבה הזאת. אז בשביל הגבול השמאלי, הימני סליחה, אני רואה שאם ל x ברביעית ועוד y ברביעית אני אקרא t, אני אקבל גבול של משתנה אחד, t חבר אמיתי וזהו. צריך אבל לשים לב טוב, מכיוון ש-x ו-y שואפים ל-0, 0, אז גם t שואף ל-0. ולכן, הגבול הזה הופך להיות בסופו של תהליך של הצבה, הגבול הבא, t שואף ל-0, סינוס t חלקי t. זה גבול ידוע, אנחנו יודעים שהוא 1. סך הכל מה אני מקבל? גבול של x וגבול ידוע. שוב, לאן x הולך? אפשר להציב, לא מכנה מתאפס, לא לאן עושה בלאגן. אז אני מציב. אמרנו זה בנקר ברכבת לגבולו. x פשוט שווה 0, והגבול הידוע שווה 1. 0 כפול 1. זה בסהק אפס. ואם הייתי מגיע לגבול, אי בחזקת T, משהו צריך לפיטל או משהו, אין בעיה. כמו שמגיע לגבולות של משתנה אחד, אם אכן הצלחתי להפוך את זה למשתנה אחד, אז אני עושה. הכל טוב. שאלות על זה, חברים. עכשיו נראה לי החלק במרכאות האמיתי, אם אתם רוצים. מה קורה כשאני מזהה מעלה למעלה, מעלה למטה, ורואה אינטואיטיבית שיש גבול. בסדר? אז בואו נשום פה איזה סוגר. משהו אני יודע. זה ראשית ושנית. אתם עושים סנדוויץ'.
בדומה ל... משתנה אחד, אפשר גם בשני משתנים ויותר לנסח את משפט הסנדוויץ' ואת המושג ואת המסקנה או המקרה הפרטי ממנו של אפיסה כפול חסימה. בפרט מה שאני רוצה לומר, בפרט חשוב לנו המקרה הבא, כי זה בעומק אנחנו שואפים לאפס. אם ערך מוחלט של A, נעשה את זה ככה, קטן שווה מערך מוחלט של G בסביבה של הנקודה, הוא מתקיים שהפונקציה G שואפת לאפס, אז גם F תשאף לאפס. כי הרי ערך מוחלט נותן לי אוטומטית אי שוויון עם אפס מצד אחד, ורק צריך לתאום משהו מהצד השני, ועם ערך מוחלט שואף לאפס, אם ערך המוחלט שואף לאפס, הוא משתנה אחד, גם בלי ערך מוחלט זה שואף לאפס. השאלה, אם ככה היא כזו, בהינתן ביטוי שאני כבר יודע אינטואיטיבית שהוא שואף לאפס כי המעלה של המונה גבוהה יותר, איך אני מוצא ביטוי גדול יותר ששואף לאפס? אז, אני רוצה לרשום את זה, זה שיהיה גם בצבע אחר. אז אינטואיטיבית, כפי שאמרנו, אם המעלה של המונה גבוהה יותר, אז הגבול הוא 0. כדי למצוא, כדי תכלס למצוא ביטוי גדול יותר ששואף ל-0, אחרי ששמנו ערך מוחלט כאילו, אפשר להגדיל, בדרך כלל, הרעיון הוא להקטין את המכנה באופן כזה שמה שנשאר יצטמצם עם המונה ונשאר עם משהו ששואף לאפס. פסיק נקודה, ואני אוסיף ואומר, אם צריך אפשר גם להשתמש באי שוויון המשולש. מקסים, תור כללי מדהים, הרבה מלל, מה לעזאזל זה אומר? בואו נעשה שתי דוגמאות ונראה לאן אנחנו מגיעים. גם אני בחרתי פה את 1 ו-2. אז כמו שאמרתי מקודם, אם אני לוקח נגיד את הדוגמה הזאת, אבל לא הופך את ה-x ברביעית ל-x בריבוע. לא הופך את x בריבוע ל-x ברביעית, סליחה, אלא משאיר אותו x בריבוע. ככה יעני. אז פה, אם אני רושם את המשפט הזה, נעתיק אותו מלמעלה גם, עכשיו יש קצת מה לשנות. מעלה של המונה, אינטואיטיבית, שוב פעם, היא 3. משהו בריבוע, משהו בחזקת 1. המעלה של המכנה היא עכשיו 2. מעלתו של המונה גבוהה. 3 לעומת 2. לכן אינטואיטיבית, יש גבול. עכשיו, איך אני עושה את זה? אני אשתמש בסנדוויץ'. קודם כל, ברגע שאני שם ערך מוחלט, זה בוודאות גדול שווה. ערך מוחלט כזה, הוא מתאים את עצמו בגודל לביטוי, ולא נשאר קו קטן, אבל הוא פותח היגיון, ואז שורים אותו בכל זאת. אמרנו, מה המטרה? המטרה היא להקטין את המכנה, ואז השבר גדול, נכון? המדם קדמון, מכנה קטן, שבר גדול, ככה שמה שנשאר יצטמצם עם מה שיש במונה. יש לי במכנה x בריבוע ועוד y בריבוע, איך אני יכול להקטין אותו? הידיעה יש למישהו? מה זה? לא, אני יכול להעיף אחד מהמחוברים. בגלל שהם בריבוע, אז מה שאתה מתחיל חיובי, להעיף אחד מהמחוברים, רק יקטין את המכנה, את המכנה, ולכן יגדיל את השטר. כמו שאתה אומר פה יפה, שמה,
אתה לא הולך על העבר, סתם מגדיל. אתה מגדיל ככה שמה שיישאר יצטמצם. עכשיו, אם אני מעיף את y בריבוע, מה שנשאר שזה x בריבוע, באמת מצטמצם. אם המונה משאיר אותי עם ערך מוחלט של y, אמרנו שאפשר להציב, מציבים, זה באמת שואף לאפס. מסנדוויץ', נכון זה פה באריכות, למרות שלא חייבים, מכיוון שערך מוחלט של y שואף לאפס, כאשר x, y שואפים לאפס, אפס, גם הדבר הזה שואף לאפס, לפי סנדוויץ', לכן כמו שהסברנו באופן כללי שם מקודם, אם בערך מוחלט הוא שואף לאפס, הוא יישאף אליו גם בלעדיו. זה הגבול. אז הגבול פה יוצא אפס. אפשר למצוא וציפה לתקן שלי, אני לא חושב שאמרתי מה קורה עם המעלה. אמרנו שבוודאי צריך להגיד את זה מתישהו. כשהתחלנו להגיד מה קורה כשאין, לא נראה לי שאמרנו מה קורה. לא, לא אמרנו פה, לא נורא. מתי אין, לא אמרנו מה קורה כשיש. שנייה, בואו נוסיף את זה, אז בלי גמילים כפי שאמרנו. שאלות על מה שעשינו פה, חברים. אוקיי, אפשר לעשות דוגמה נוספת, נראה איפה נעמוד ביחס להפסקה, אבל אני רוצה לשמור על תיאום עם הקבוצה השנייה, אז הקבוצה השנייה לא עברה את שהגענו אליו פה, נעשה עוד דוגמה שאחריה נצא להפסקה, גם אם זה כמה דקות מוקדם יותר, לא מתלוננים אני מניח. הדוגמה הנוספת, סתם שתהיה טיפה יותר מגעולה, אבל אותו רעיון בגדול, בואו נעשה ככה. איזה טריגו אתם אוהבים? טנגנס, לא חסומה אבל בסדר. לא הסינוס, לא גם טנגנס שואף לאפס, טנגנס בסביבה של אפס חסומה גם. לא, אני רוצה להראות לכם שזה שיש קוסינוס משהו, עושה סנדוויץ', משהו חסום לא אמור להפריע לי. בוא נגיד קוסינוס x, ונכפיל את זה ב-x ברביעית ועוד y ברביעית. אז אני מעתיק את זה מפה. המעלה של המונה אינטואיטיבית זה 4. הקוסינוס לא, הטריגו לא משנה את המעלה, זה משהו חסום. כמו שזה בעברית. הטריגו חסומה ולא משנה את המעלה. שוב, דיבור באינטואיטיבי, לא סוף ממש דברים. המעלה של המחנה היא 2, מעלתו של המונה גבוהה יותר ולכן אינטואיטיבית יש גבול. עכשיו אני בא לעשות סנדוויץ'. תאמינו לי, גם סנדוויץ' אמיתי לא יודעים נגד הסנדוויץ'. חג ישב עליי, דרך אתם וזה, ארוחות על גבי ארוחות, וזה מצות גם, יש קטע כזה כדי, לא משנה בדיוק מה הפרטים ההלכתיים, צריך לאכול שתי מצות, כל פעם שאתה, כל פעם שאתה אוכל, אם אתה רוצה לברך על נטיית ידיים ובקטע מזון וזה, אז שתי מצות כל פעם, אני עומד בזה בגבורה, אבל עדיין, פעם אחרונה שאכלתי היה אתמול בבוקר, בסדר? לא, לא, זה לא בשבילי. מעולם לא היה. אתמול, לא יודע, 11, משהו כזה, 12, 11. היה לי ארוחת בוצר, ארוחת תפילה, ואז אמרתי תודה, אבל לא תודה. חכה שאני ארעב שוב פעם. חכה שזה יבוא, אני מניח. מה עכשיו, אבא? מה תסנדוויץ' פתאום? לא אכלת יותר מיממה. כל אופן, חברים, זה שטויות. כל C, לא קונטרול. קודם כל, קוסינוס הוא מקסים, אבל כשמדובר בערך מוחלט הוא קטן שווה 1, אני יכול להיפטר ממנו. עכשיו מגיע מה שהערתי בצבע כחול. איך אני אפרק את זה? כך ששוב, אני רואה בעיני רוחי חלק מהצדדים שאני אמור לעשות, וכבר עשיתי דוגמה, אז זה טוב. אני יודע מה אמור לקרות. להעיף את ה-x בריבוע או את ה-y בריבוע, ואז זה יתמצם. הבעיה היא שגם במונה יש x ו-y. כן? אז מה אפשר לעשות פה? אני רוצה שבמונה יהיה רק x או רק y, ואז הוא מצטמצם יפה כמו שהיה קודם? אין בעיה. אתה יודע שסכום של שברים וסכום במונה זה אותו דבר. תפרק פה. הכל מצוין. הכל מצוין.
עכשיו מה, אני רוצה להגיד משהו כמו, מהשבר הזה בואו נעיף את y בריבוע, נכון? כדי שמה שנשאר יצטמצם. ומהשבר הזה בואו נעיף את x בריבוע, כדי שמה שנשאר יצטמצם. אבל הכל פה חיובי, אז זה לא כזה מהותי, אם רושמים את זה כמו שצריך. פורמלית, רגע, יש פה שבר ועוד שבר, אולי זה מינוס, אולי זה מתקזז, אולי לא מתקזז, יודעים מה? בואו של הספור נשים פה מינוס. ואז להגיד, אני מגדיל גם את זה וגם את זה, זה מה שאני יכול ממנו לומר בפה מלא, הכל גדל בסך הכל. גדלתי שני מחוברים בהפרש, אולי זה בסך הכל נהיה קטן יותר, אולי זה גדל יותר מהו. זה בילי. זה החשש והלחץ. אנחנו יכולים להשתמש באי שוויון המשולש. מה אומר אי שוויון המשולש? יש לך הפרש, יש לך סכום בתוך ערך מוחלט, אנחנו תמיד זוכרים שאין דבר כזה באמת הפרש, אין דבר כזה מינוס, תמיד אומר זה שקר שקר של הציונים, הייתם באלגברה ליניארית אחד. זה נגדי. מה זה 3 פחות 2? זה 3 ועוד מינוס 2. אז זה שרשום לי מינוס, זה לא אומר שאי שוויון המשולש לא עובד, הוא כן עובד. אני יכול להחליף את הערך המוחלט של ההפרש בסכום הערכים המוחלטים, ובהחלט לקבל משהו גדול יותר. הוא אחלי פה גם הערך המוחלט איתו, איך הוא עשה את זה. ועכשיו, כן, המעבר האחרון. נובע מאי שוויון המשולש. נמשיך, נשמיך, אי שנמשיך בעיקר. נקטין את המכנים. וכך השברים יגדלו. אז מקטין את המכנים, זה לא תתאי, שיקרן זה פה. אני מקטין אותם באופן רצוי. אני יוזם, ברגיל, כרגיל, התרגיל, מפחד ממני ולא להפך. הוא רוצה שיצמצם ויש לי מעלה x, תעיף את ה-y. הוא רוצה שיצמצם ויש לך למעלה y, תעיף את ה-x. מה יש לנו פה בסך הכל? x בריבוע בערך מוחלט, ועוד y בריבוע בערך מוחלט אף הוא, וזה באמת שואף לאפס. ועכשיו אותו משפט פה, רק אני קצת אשנה אותו. מכיוון ש פעם זה x בריבוע ועוד y בריבוע, ולא רק x, שואף ל-0 כאשר x, y שואפים ל-0,0, גם הביטוי שלנו בערכו המוחלש שואף ל-0, זה לפי סנדוויץ', ולכן גם הביטוי עצמו ללא ערך מוחלט, שואף לאפס. זה לא קשור לסיים, זה קשור לטענה שאם משהו בערך מוחלט שואף לאפס, הוא יישאף לאפס גם בלעדיו. ואז הגבול שלנו, בסך הכל, מאחר שלא טעיתי ולא פיססתי פה בשום צורה באופן, באמת יוצא אפס. שאלות על הגבול שרשמנו פה? יש מישהו מהזום שאלות? אוקיי, כמו שאמרתי, לא צריך לנקוד דוגמה הזאת, נראה לי נקודת דבר לסיים, אגב יש לנו עוד 3.5 דקות, אנחנו נשרוד את זה. אנשי הזום, יותר נכון, אשת הזום, שמרי עצמי, איך תהיה לי בריאה. כל אחרי כשבוע אז ניפגש גם, זה בעצם שבוע הבא, שבוע יש שיעור, כן, עוד שבוע עם יום עצמאות, שבוע הבא אמור להיות שיעור, תבואו, יהיה כיף רצח.